ערב טוב לכולם. שמי אבישי דקל, למי שלא מכיר, אני פיזיקאי ויושב ראש הרשות לקהילה ונוער, אשר מארחת את הפורום הזה. אנחנו מחדשים את הפורום אימות אימות, פורום שלפני, התרחש לפני כ-3 שנים, מאז לא התרחש, ואנחנו מחדשים אותו במתכונת של פעמיים בשנה. הרעיון הוא לבחור נושא אקדמי, מדעי, במדעי החברה או מדעי הטבע, ולעשות עליו דיון אינטליגנטי של מומחים בנושא, בהשתתפות הקהל, לא בנוכחות הקהל, אלא בהשתתפות הקהל, כשאין הכוונה, הנושא כמובן נבחר כך שיש לו גם עניין חברתי כללי, אבל אין הכוונה פה להתנצח התנצחויות פוליטיות, והכוונה לא להתרכז בהיבטים הפוליטיים-חברתיים, אלא דווקא בהיבטים האקדמיים-מדעיים. זה הרעיון, ולכן זה נעשה כאן באוניברסיטה העברית. והפורמט הוא כזה שיש לנו מנחה, ו4 פאנליסטים. אנחנו נתחיל, אני אציג אותם, ואז אעביר את השרביט למנחה. המנחה שלנו זה פרופסור יהושע קולודני, ישו, מאוניברסיטה העברית, היה ראש המכון למדעי כדור הארץ וגם דיקן הפקולטה למדעי הטבע עד לא מזמן. הוא למד באוניברסיטה העברית ואת הדוקטורט עשה בלוס אנג'לס, ב-UCLA. היום לא מזמן פרש מהאוניברסיטה והוא פרופסור אמריטוס. הוא עדיין כמובן עוסק במחקר ונמצא גם בארצות הברית, גם באירופה, בסטנפורד לאחרונה. התחום שלו איננו דווקא התחממות גלובלית, הוא גיאוכימאי, וזה מומחיותו, אבל השכלתו הכללית היא זאת שמביאה אותו להיות המנחה שלנו הערב. הוא היה נשיא החברה הגיאולוגית הישראלית, ואני לא אמנה את הפרסים הרבים שהוא זכה בהם וכולי. הוא זה שינחה את הערב וגם יסביר לנו איך הערב יתרחש. אני אעבור אחד-אחד במהירות על חברי הפאנל. פרופסור קולין פרייס, הוא מהחוג לגיאופיזיקה ומדעים פלנטריים מאוניברסיטת תל אביב. את הדוקטורט הוא עשה באוניברסיטת קולומביה בניו יורק. היה פרופסור אורח בנאס"א ושוב בקולומביה ובמקומות אחרים. גם הוא זכה בפרסים. תחום המחקרים שלו, בין השאר, קשור לסופות רעמים וברקים, היה רלוונטי בשבוע שעבר, ועוסק גם בתחום של שינויים גלובליים באקלים כדור הארץ, ואפילו ברעידות אדמה, שגם אותה חווינו השבוע. לידו יושב פרופסור נתן פלדור, מהמכון למדעי כדור הארץ באוניברסיטה העברית. את הדוקטורט שלו הוא עשה באוניברסיטת רוד איילנד בארצות הברית, באוקיינוגרפיה. ותחום ההתמחות שלו, אכן, הוא תחום של זרימה גיאופיזית ואוקיינוגרפיה פיזיקלית של מפרץ אילת, למשל. כיהן כראש המגמה למדעי כדור הארץ באוניברסיטה העברית, והתפרסם אולי אצל חלק מכם בתיאוריה שלו לחציית ים סוף. לידו יושב פרופסור דן יקיר, המחלקה למדעי הסביבה ומחקר באנרגיה, מכון ויצמן למדע. גם הוא עשה דוקטורט, או את הפוסט-דוקטורט ב-UCLA, ואת הדוקטור הוא למד כאן באוניברסיטה העברית. מכהן כראש החוג למדעי הסביבה ומחקר באנרגיה במכון ויצמן. עוסק תחומים שונים של מחקר במדעי האטמוספירה, וגם הוא זכה לפרסים, כמו פרס ברגמן לכימיה, פרס לנדאו למחקר מדעי הסביבה וכולי. ואחרון, פרופסור ניר שביב מהמכון לפיזיקה. ניר איננו, במקור, אינו עוסק במדעי כדור הארץ, הוא פיזיקאי,
שעוסק בכוכבים, והוא הגיע בעצם לתחום הזה די במקרה לפני כמה שנים, אז במובן הזה הוא מייצג זווית קצת שונה, עוסק בין השאר בקשר בין הגלקסיה והאסטרופיזיקה ובין מה שקורה באקלים בכדור הארץ. אני אעצור כאן ואעביר את השרביט לישו שיתחיל לנהל את הדיון. ערב טוב. יותר טוב. המארגנים קראו למפגש הזה עימות עימות. אחד באלף, אחד בעין. ואני מניח שחלק לא קטן מהקהל נמשך לאירועים כאלה בגלל העין. מאמץ שהעימות הזה יהיה בעיקר עימות באלף. שנתרחק לא רק מדימויים של ביתר ירושלים, הפועל חולון, אני מקווה שאף אחד לא הביא חזיזים כדי להביע את דעתו על אחד המשוחחים, אבל נתרחק גם ממה שיותר מסוכן, שלא נהיה דומים לפופוליטיקה. ננסה לא לנצח ולהתווכח, אלא לברר מהי האמת. לנושא שבו נעסוק יש השלכות רבות, לא רק אקלימיות, בעיקר אקלימיות כמובן, אבל גם חברתיות, כלכליות, פוליטיות, ואנחנו נשתדל להישאר בגבול ההשלכות האקלימיות. אני לא מאמין שאפשר יהיה להימנע מיתר הדברים. ננסה לטפל בנושא בדרך הבאה. אם כן, על מה יהיה הדיון? הדיון יהיה על כמה תזות שאני מניח שעם חלקן כולם יסכימו, עם חלקן רק חלק, אולי עם כאלה שאיש לא יסכים עליהם, אני חושד שלא. התזות שאנחנו נטפל בהן זה אחד, שריכוז דו-תחמוצת פחמן, פחמן דו-חמצני, CO2, וגזי חממה אחרים עלה בשנים האחרונות, נאמר במאה השנים האחרונות, שהטמפרטורה של פני שטח כדור הארץ, הטמפרטורה הגלובלית של כלל כדור הארץ, עלתה, שאין אילוצים קרנתיים אחרים מלבד הריכוז של CO2 שיכולים להסביר את ההתחממות הזאת, ועל כן עליית הטמפרטורה היא תוצאה של עליית ריכוז CO2, והעלייה הזו היא מה שקוראים אנתרופוגנית, מקורה בפעילות האדם. לעליית הטמפרטורה תהיינה מספר תוצאות נלוות, כגון עליית מפלס פני הים, שינוי מקום חגורות האקלים, שינוי בתדירות אירועים אקלימיים קיצוניים, והדברים האלה מתברר דורשים התערבות מהירה באשר עומד לקרות. התחלת הסיפור היא במה שמכונה ההוקיסטיק, מקל ההוקי, צורתו כמקל הוקי של הגרף הזה, שכאן השנה הקלנדרית באלף השנים האחרונות, החלק האדום אלו מדידות במכשירים, החלק הכחול זה היקשים באמצעים של שחזור בעבר. אלה האורדינטה וציר ה-Y הם שינויי טמפרטורה מטמפרטורה ממוצעת איזושהי, והגרף הזה מראה שהעלייה לאחרונה מאז המהפכה התעשייתית הייתה דרמטית. לאחר שהגרף הזה
זכה לביקורת על טיפולים סטטיסטיים ש, ש, שהיה מה לומר עליהם. התפרסם לפני שנה הגרף המתוקן, שבעיקרו של דבר הוא ממשיך, הוא מראה שוב את מה שגרף מקלה הוקי הראה במקור. ובפירוט ספציפי יותר, הטמפרטורה הגלובלית, שוב באלף האחרון, עלתה, הריכוז דו-תחמוצת פחמן עלה, וכיסוי הקרח בחצי הכדור הצפוני הולך ויורד בהתאם לעליית הטמפרטורה. זה היה מפלס פני הים שהמשיך לעלות עם עליית הטמפרטורה בגלל הפשרת קרחונים גם בגרינלנד וגם באנטרקטיקה. כאן עלו עוד גזי חממה ששחזרו אותם מגליני קרח וגם ממדידות ישירות במאה השנים האחרונות. כאן מתאן, וכאן NO2, ומה זה שם אני לא רואה, וזה CO2. כל אלה מדוח של ה-IPCC, קבוצת עבודה שהורכבה על ידי האום כדי לטפל בשינויי אקלים, פאנל בינלאומי שהוקם לשם כך. וזה הדוח שלהם שהתפרסם, הראשון התפרסם ב-2002, השני ב-2007. אנשי IPCC גם בנו מודלים שונים למה שהולך להתרחש מכאן והלאה במאה ה-21, מתוך הנחה שיקרו דברים שונים ל-CO2 אטמוספרי. זה הסצנריו השמרני ביותר, שנצליח לשמור על מה שיש לנו, כלומר לא ניתן ל-CO2 לעלות יותר, וכל אחד מאלה זו עלייה שונה ב-CO2 אטמוספרי, ובהתאם לכך תעלנה הטמפרטורות הגלובליות במקרה הטוב בפחות ממעלה, במקרה הקשה ביותר מ-4 מעלות. לעליית הטמפרטורה כאמור תהיינה השלכות שונות ורבות, החל בבצורות שתגברנה בחגורת הבצורות שקיימת ממילא בדרום מערב צפון אפריקה, יערות טרופים יוחלפו בסוונות, קרחוני ערים, הקרחונים הגבוהים כמו הקלימנג'רו והאנדים ייעלמו או ירדו במידה משמעותית, אלמוגים ינזקו, מפלס הים יעלה ולכן תהיינה הצפות שתגרומנה להצפת ערי חוף. באזור שלנו הבצורות תגברנה וקרח התמיד, פרמפרוס, הארקטי יתחיל להפשיר. באירופה החורפים יהיו מתונים יותר. גם מפלס פני הים יעלה, וזו אחת הסכנות העיקריות, והמפלס יעלה במידה ניכרת, שוב, כפונקציה של איזה סצנריו בוחרים. המפלס יעלה גם בגלל התפשטות תרמית של מי האוקיינוס, גם בגלל הפשרת קרחונים,
וכלל העלייה תהיה עד, כמו שראינו בכמה מטרים, בינתיים העלייה שהייתה בעשורים האחרונים, כמעט חצי מאה האחרונה, התאימה לחישובים שחישבו. סדר הדברים יהיה מי עכשיו, אחריי, ידבר ניר שביב, והסיבה היא, כשעורכים עימות כזה, לכאורה קל להציג את זה כדעה אחת ודעה הפוכה. למטבע יש שני צדדים, יש עץ ויש פלי, והדעות חלוקות, כלומר, יש כאלה שחושבים כך ויש כאלה שחושבים כך. למעשה, הדיון הוא לא לגמרי סימטרי, או הוא כלל לא סימטרי. המרבית הגדולה של האנשים שעוסקים בשטח מסכימים לסצנריו שאני הצגתי, לתזות שאני הצגתי. הערעור על כך הוא ערעור של קבוצות שונות של אנשים שמציעים אלטרנטיבות. כמובן שקבלת תזה על ידי הרוב היא אי הצלחה לדחות את התזה הזאת, שכן אי אפשר לאשר תזה. כמובן שאנחנו גם יודעים שקבלה על ידי הרוב איננה הוכחה לאמת. ב-1803 האקדמיה למדעים הצרפתית קיבלה ברוב קולות החלטה שמטאוריטים לא נופלים מהשמיים. אז זו הייתה החלטת רוב, אבל היא הייתה שגויה. לכן מותר לנו להניח שהרוב טועה. אף על פי כן, במקרה שלנו, מרבית האנשים שניסו לדחות את ההיפותזות האלו לא הצליחו לדחותן. לכן יש משקל, אני, כמו שאבישי אמר, המקצוע שלי איננו קרוב לאקלים, אבל לקראת הדיון הזה ניסיתי לקרוא, ואני לא נשארתי ניטרלי בדיון הזה, אני השתכנעתי בכך שהתזות שהצגתי הן תזות אמת. אף על פי כן אני אשתדל ככל יכולתי לנהל דיון אמיתי שיהיה באמת דיון שיעסוק ב... ברור הדברים. אנחנו נתחיל איפה בהצגתו של ניר שביב, נמשיך בהצגה של דן יקיר שיציג תמיכה במודל הסטנדרטי, ושוב נחליף זוג נתן פלדור וקולין פרייס. לאחר מכן ניתן זמן להערות ולשאלות מהקהל. אחרי כל הצגה יהיה זמן קצר לשאלות שאינן שאלות וכחנות, אלא שאלות הבהרה. האם מה שאמרת הוא זה? לא צריכה להיות כוונת השאלות להוכיח לדובר שהוא טעה או שהוא צדק, אלא רק להבהיר לשואל את מהות הדברים שהמרצה אמר. ניר, בבקשה. התחממות גלובלית, שמענו מפרופסור קולודני את התמונה הסטנדרטית, ואני אתחיל איפשהו סיים, אני אשתמש בשקף שלו, תודה ששלחת לי, לכולנו, ואני רוצה להתחיל, כמו שישו אמר, אנשים שמתנגדים לתמונה הסטנדרטית מתנגדים בצורות שונות, ולכן אני חייב לציין מה אני חושב שכן נכון ומה לא נכון ואיפה זה לא נכון. ובכן, אם אנחנו מסתכלים על מה הדיון, אז העובדה שריכוז CO2 באמת עלה ב-120 הוא באמת נכון, וקשה להתווכח עם זה, וגם קשה להתווכח עם העובדה שרוב ההתחממות הזאת, רוב ה-CO2, העלייה ב-CO2 היא בגלל פעילות בני אדם, וזה אפשר לראות למשל מההרכב של ה-CO2 באטמוספירה. גם קשה להתווכח עם העובדה שהטמפרטורה עלתה ב-120, יש לנו פה 100 שנים, אנחנו רואים שהטמפרטורה עלתה מ- 1910 עד 1940, ואחר כך עוד פעם מ-1970 ועד 2000 בערך. דבר אגב מעניין זה שבשנות ה-70 דיברו על זה שכדור הארץ מתקרר, ועל זה שאנחנו מכניסים את כדור הארץ לעידן קרח. אוקיי, אז גם הטמפרטורה הגלובלית עלתה. מה שאני
אומר שהוא לא בהכרח נכון, והמסקנה או ההסקה שהעלייה ב-CO2 היא בהכרח גוררת עלייה בטמפרטורה. מסתבר שאין אף הוכחה ישירה שמראה שהעלייה ב-120 בטמפרטורה היא כתוצאה מ-CO2. אין שום טביעת אצבע שמראה את זה. הסיבה היחידה שאפשר להאשים זה בגלל מה שפרופסור קולודני אמר, שאין עלייה באילוצים, אין כביכול עלייה באילוצים הקרנתיים אחרים שיכולה להסביר את זה, ואם אין שום דבר אחר שיכול להסביר את זה, זה חייב להיות בני אדם. סיבה נוספת שאפשר היה להוסיף לשקף הזה ושהוזכר, זה שהעלייה ב-120 היא חריגה, ואם היא חריגה, היא כנראה בגלל פעולת בני אדם. גם זה לא נכון. ושני הדברים האלה לא נכונים. ראשית, כמו שנראה לכם, יש הסבר אחר שיכול להסביר את זה, זה השמש, והדבר השני זה שיש, העלייה היא לא חריגה, היו הרבה שינויים בטמפרטורה, גם באלף האחרון וגם על סקלות זמן ארוכות יותר. ונגיע גם לנקודה האחרונה, שהיא קשורה למעשה לכמה כדור הארץ רגיש לשינויים במאזן האנרגיה, ומה שאני אראה לכם זה שכדור הארץ הוא לא רגיש, ולכן העלייה ב-121 תהיה עלייה מאוד נמוכה, של כמעלה, לא 5 מעלות אפוקליפטיות. אוקיי, חלק מכם ראה את הסרט של אל גור, וראה את הגרף הזה שהוא מראה עם כל הפירוטכניקה, והוא אומר, הקשר הוא מאוד מסובך, אבל מה שרואים זה שכשיש יותר CO2, הטמפרטורה עולה. הוא רוצה לומר לנו, לצופים, הנה אתם רואים, כשיש יותר CO2, אנחנו מקבלים טמפרטורה יותר חמה על כדור הארץ. אבל מה שהוא לא הזכיר, זה שכשמסתכלים ברזולוציה גבוהה, בליבות קרח שבהם יש רזולוציה גבוהה, רואים שה-CO2 מפגר אחרי הטמפרטורה. אתם רואים שהפיקים של ה-CO2 כאן הם מעט מפגרים אחרי השינויים בטמפרטורה. זאת אומרת שה-CO2 מגיב לשינויים בטמפרטורה. כל מה שהגרפים האלה מראים זה שהימים שמכילים CO2 מומס בתוכם מגיבים לשינויים בטמפרטורה. כמובן שיכול להיות ל-CO2 השפעה לטמפרטורה, אבל הגרף הזה הוא פשוט לא רלוונטי להשפעה הזאת. הגרף מאוד יפה, הוא מלמד על המסיסות של CO2 באוקיינוסים, אבל הוא לא אומר לנו שום דבר על הרגישות של האקלימית לשינויים בטמפרטורה. בשביל להראות שהעלייה החריגה, הראו לנו את הגרף הזה פה, גרף ההוקיסטיק, מקל ההוקי. באופן צירוף מקרים מאוד נדיר, המחבר הראשון, מייקל מן, במקרה יצא לי לשבת לידו בטיסה במטוס. צירוף מקרים. לא תכננו את זה, אבל ממש מושב לידי. אבל מה? מסתבר שזה רק שחזור אחד שמבוסס בעיקר על טבעות עצים. ישנם שחזורים נוספים, ישנם תיקונים לגרף הזה. רק לאחרונה למשל התפרסם גרף הזה שמראה שכן היה דבר שנקרא תקופת הקרח הקטנה או תקופת ימי הביניים החמים. אוקיי? אז ההתחממות היא לא חריגה. עוד דבר מעניין, מסתבר שאם בודקים בציציות, ההתחממות במאה ה-20, או לפחות ההתחממות ב-20 שנה האחרונות, שמנובט כתוצאה מ-CO2, לא מתאימה בפרטים להתחממות שרואים. למה הכוונה? חימום על ידי CO2, הניבוי הוא שהוא יהיה חימום של כל ה-15 קילומטרים התחתונים של האטמוספירה. בפועל מה שרואים זה שרוב ההתחממות היא קרוב מאוד לקרקע. זה פשוט לא קונסיסטנטי עם חימום על ידי CO2. עוד חוסר קונסיסטנטיות, ויש עוד כמה, כדי להסביר את העלייה בטמפרטורה במאה ה-20, אנחנו צריכים להתאים את הרגישות האקלימית של כדור הארץ, רגישות שאף אחד לא יודע, לפחות בסימולציות נומריות. אבל הרגישות הגבוהה הזאת, ההיגב הגדול ל-CO2, אומר גם שכדור הארץ יגיב בצורה מרשימה גם להתפרצויות וולקניות. כשיש לנו התפרצות וולקנית, הרבה מאוד אבק נכנס לסטרטוספירה ורוצה לקרר את כדור הארץ, לגרום לשקיעות יפות כאלה, כמו מתי שמון צייר את הציור שלו. הניבויים של המודלים נותנים לנו ירידה של קרוב לחצי מעלה בטמפרטורה, בעוד בפועל כדור הארץ כמעט שלא הרגיש את הירידות האלה. הירידות הן בערך של 0.1 מעלה.
זאת אומרת שהרגישות האקלימית של כדור הארץ היא הרבה יותר נמוכה ממה שצריך בשביל להסביר את העלייה במאה ה-20 על ידי CO2. אז מה עוד יכול להשפיע על האקלים? מסתבר שהשמש יכולה להשפיע על האקלים, והנה אתם פה גרף שמדבר על, הוא מראה לנו מדד אקלימי ששוחזר מטבעות של נטיפים במערה באומן, ושחזור של פעילות השמש במקרה מטבעות של עצים. יש לנו קורלציה בין פעילות השמש מחד ואקלים מאידך. איך הקשר הזה נובע? היום ישנם הרבה עדויות שמראות שהקשר הזה הוא קשר עקיף, שהוא נובע מזה שהשמש משנה את מצב הפעילות שלה, יש לדבר שנקרא רוח שמש. מה זה רוח השמש? זה רוח שהיא אחראית למשל לעובדה שלשביטים יש זנבות שתמיד פונים הרחק מהשמש. הרוח הזאת היא אחראית על שינוי כמות היונים שיש לנו באטמוספירה. כשהשמש יותר פעילה היא מונעת מחלקיקים אנרגטיים שמגיעים מהחלל להגיע אלינו. היא משנה את כמות היונים שיש לנו באטמוספירה. הדבר הזה מסתבר משחק תפקיד חשוב בעננות מעל הים, ושינוי בכמות העננות משפיע על הטמפרטורה. הקשר הוא, עוד פעם, שמש יותר פעילה, רוח יותר חזקה, פחות קרינה קוסמית, פחות ינון, פחות עננות נמוכה שיש לה השפעה מקררת, ולכן טמפרטורה יותר גבוהה. והיום יש לזה כבר המון עדויות שמראות את זה. למשל, בגרף אתם רואים קורלציה בין פעילות השמש, כפי שרואים את זה בגרף אדום, לבין העננות על כדור הארץ. לאחרונה גם פורסם תוצאות מעבדה שפשוט שחזרו את התנאים מעל האוקיינוס והראו כיצד יוניזציה משפיעה על יצירה של גרעיני נוקלציה של עננים. הנה עוד דוגמה. אם המחזור פעילות של השמש, ולשמש יש שינויים גם ארוכי טווח וגם מחזור של כ-11 שנים, אנחנו רואים שכשהשמש משנה את מצב הפעילות שלה, היא משנה את קצב שינוי גובה פני הים. עכשיו, למה הדבר הזה הוא טוב? כי הוא גם אומר לנו כמה חום נכנס ויוצא כל מחזור פעילות של השמש. כמות החום הזאת היא ענקית, היא פי 10 יותר גבוהה ממה שרוב הקלימטולוגים טוענים שהשמש עושה. מצד אחד, מצד שני, היא מתאימה לשינוי במאזן האנרגיה שאנחנו מצפים מהעננות. דקה אחת, אוקיי. עכשיו, למה הדבר הזה רלוונטי? כי במאה ה-20 פעילות השמש גדלה מאוד. הפעילות גדלה, ואם השמש יש לה השפעה מכרעת על האקלים, אנחנו אמורים לצפות שגם, שהייתה עלייה גדולה בטמפרטורה. למעשה, אפשר להעריך שכשני שליש עד כל ההתחממות צריכה להיות מוסברת על ידי פעילות השמש. דבר מאוד מעניין נוסף זה שהערכות נומרית של הרגישות, כמה הטמפרטורה תעלה במאה ה-21 למשל, אם אנחנו נכפיל את כמות ה-CO2, סימולציות נומריות נותנות לנו שהרגישות היא איפשהו בין מעלה וחצי ל-4.5 מעלות. לעומת זאת, אם מסתכלים אמפירית, אנחנו מגלים שהרגישות היא מאוד נמוכה, היא מסדר גודל של מעלה אחת, והנה דוגמה אחת, מה שהראית לכם מקודם, הרגישות להרי געש. מה שזה אומר זה שבמאה ה-21 הטמפרטורה תעלה לא ב-3 מעלות או 5 מעלות אפוקליפטיות, אלא רק בכמעלה. גובה פני הים יעלה בכ-15 סנטימטר. ולסיכום, אין שום הוכחה שהפחמן הדו-חמצני משפיע על האקלים. מסתבר שמסתכלים בציציות, הפרטים לא מתאימים. ישנם המון עדויות שמראות שהשמש כן משפיעה על האקלים. השפעה שרוב מדעני האקלים, האלה שכתבו את ה-IPCC, פשוט מתעקשים להתעלם. העלייה במאה ה-21 תהיה מאוד מתונה. חוץ מזה, כל מה שדיברתי עכשיו זה היה העניין של מדע, ולדעתי חייבים להפריד את העניין של מדע מהנושא של איכות סביבה, כי ישנם המון סיבות למה אנחנו צריכים כן לעשות הרבה מהדברים שאנחנו עושים בגלל כל הסיפור שמתרחש עכשיו. וזהו. אוקיי. שאלות הבהרה? אין. כן, הפעילות של השמש כשהיא משתנה, היא משנה את היצירה של יסודות קוסמוגנים. מה זה יסודות קוסמוגנים?
למשל, אנחנו ראינו שהשמש משפיעה על החלקיקים האלה שנקראים קרינה קוסמית. הקרינה הקוסמית הזאת שהיא פוגעת באטמוספירה, היא יוצרת יסודות רדיו-אקטיביים כמו פחמן 14 או בריליום 10. ואם אנחנו מסתכלים על, לדוגמה, ליבות קרח, אנחנו יכולים לראות כמות של פחמן 14 או של בריליום 10 כתלות בזמן ולשחזר ככה את הפעילות של השמש. כן. אוקיי, על סקאלה של 1,000 שנים, או של כמה אלפי שנים, יש שינויים בטמפרטורה מסדר גודל של מעלה, והם רואים שהם משתנים ביחד עם הפעילות של השמש. על סקאלה של עשרות ומאות אלפי שנים, ישנם שינויים מסדר גודל של 5 מעלות, בין מתי שכדור הארץ נמצא בתקופות קרח או בתקופות של בין תקופות קרח. על סקאלה של עשרות ומאות מיליוני שנים, כדור הארץ נמצא, משנה את האקלים ביותר מזה, אפילו ב-10 מעלות, ומסתבר שבכלל ברוב ההיסטוריה הגיאולוגית של כדור הארץ לא היו בכלל קרחונים בכתבים. איך בכלל אפשר לדעת את הגורשון או קבוצה שקרחון לפני היסטוריה שהיו בכלל אוקיי, במאה השנים האחרונות יש מדידות של תרמומטרים. אם אתה רוצה ללכת יותר אחורה בזמן, אתה חייב להשתמש על ידי מה שנקרא פרוקסי, על ידי דברים שמודדים את הטמפרטורה בצורה עקיפה. למשל, טבעות עצים. עצים מגיבים לאקלים, ובשנים שיותר קר לעצים, למשל, אז הטבעות תהיינה רזות יותר. אז ישנם הרבה מאוד מדדים כאלה, ישנם ככה מדדים. כן. זהו, אתם רוצים עוד? האם זה נכון שבין 1940 ל-1970 הייתה עלייה ב-CO2 וירידה בטמפרטורה? ככה נאמר בסרט השני היום. כן, היה. ולפי הסרט הראשון, אוקיי, עכשיו, אז זה גם כן מראה שאין קורלציה. עכשיו, הסרט של הראשון הראה שהפרויקציה של הטמפרטורה וה-CO2 שהראו בגרף שם הרבה יותר גבוהים מאשר אי פעם נמדד בכל המדידות ההיסטוריות. זה נכון או לא נכון? זה נכון, אבל זה נובע מזה שהאוקיינוסים מגיבים, המסיסות, בגלל המסיסות של ה-CO2, הם מגיבים, הטמפרטורה משפיעה על המסיסות, והמסיסות משפיעה על כמות ה-CO2 שיכול להיות מומס, ולכן האוקיינוסים משחררים או בולעים CO2 באטמוספירה. באוקיינוסים יש פי 70 יותר CO2 ממה שיש באטמוספירה. אבל על סקלות זמן גיאולוגיות היו תקופות שבהן היה לך פי 3 למשל יותר CO2, ואתה לא רואה את השינויים המתאימים בטמפרטורה. פרופסור דניאל קיר. ערב טוב לכולם. אני קודם כל נפעם מכמות הקהל פה, לא ציפיתי לקהל כזה גדול, אבל אני שמח שיש כזה עניין בנושא. יחד עם זה, אני מצטער להגיד לכם שערב כמו היום בעצם מוליך אתכם שלל. לפני שישו זורק אותי מהבמה, הכוונה שלי שלא אף אחד מהפאנליסטים פה מוליך שלל אומר משהו שהוא לא חושב, אבל עצם הצגת העניין במתכונת של הפאנל הזה, וכמו שנעשית הרבה בזמן האחרון במסגרות שונות, מוליכה שלל. כי היא מציגה שני מדענים שמגינים על איזושהי תיאוריה שמקובלת היום, ושני מדענים בכירים לא פחות, שמתנגדים לתיאוריה הזאת, והקהל שאוהב עימותים מקבל את הרושם שיש פה איזשהו מאזן, איזשהו ויכוח קיים, ושאם אנחנו נציג כראוי את הנתונים, אתם תוכלו לשפוט ולהחליט ובין לכאן ולכאן. גבירותיי ורבותיי, זה לא המצב. בנושא שינויי אקלים והשפעת האדם על שינויי אקלים, אין ויכוח. אין ויכוח בקהילה המדעית היום אמיתי על כך שהאקלים משתנה, כמו שכולם הסכימו, ושהאדם תורם לשינוי האקלים האלה. ולכן המצגת הזאת, כאילו שהוויכוח הזה עדיין נמשך ויש לנו זמן להתווכח בינינו, ואולי בעוד 10 שנים נחליט, הוא מצג שגורם לנזק רציני. מכיוון שהוא מונע את ההשתכנעות שלכם שקיים מצב חמור,
את ההשפעה שלכם על המערכת הפוליטית וכו', והסיכוי שיחול איזשהו שינוי או איזושהי פעולה שמנסה להתמודד עם שינוי האקלים שאנחנו גורמים. הוויכוח העיקרי לגבי שינוי האקלים הוא ויכוח בתוך המסגרת הזאת של שינוי האקלים אנתרופוגנים. ולגבי הפרטים, לגבי הקצב של השינויים, לגבי העוצמה הצפויה של השינויים, שתי מעלות, שלוש מעלות או ארבע מעלות או מעלה אחת, לגבי תופעות לוואי שונות שקשה להסביר אותן, וכמובן לגבי היכולת שלנו להתמודד או להשפיע על השינויים האלה. זה עיקר הוויכוח. וכל הסתה מהוויכוח הזאת לדעתי גורמת נזק רב, כולל פאנלים מהסוג הזה, שאני משתתף בהם. אחת הצורות שגורמת לזה שהוויכוח הזה נמשך, אותה הציג פרופסור שביב, היא להציג לא רק בעיות שקיימות בתיאוריה הקיימת, ורוב הבעיות שהוצגו פה אני חושב שהתמודדו איתן כבר בעבר, ואני חושב שאני מניח שפרופסור פרייס יענה על חלק מהם, אבל אחד הדרכים לערער או להמשיך את הוויכוח הזה להציג תיאוריה אלטרנטיבית. ובאמת תיאוריה אלטרנטיבית פותחה על ידי מדענים דנים, אני חושב, לפני כ-10 שנים, ופרופסור שביב הוא מהתומכים הנלווים של התיאוריה הזאת, והוא שותף למחקר, אבל זאת תיאוריה צעירה יחסית, בפחות מ-10 שנים, היא לא בשלה, וכמו שאנחנו נוהגים להגיד, היא מלאה חורים כמו גבינה שוויצרית. כמובן שניר יציג את דעתו, ואני אציג דעה הפוכה, ולכם, שאתם לא מומחים בתחום, קשה יהיה להתמודד עם הדבר הזה ולהחליט אם צודקים או לא. אבל אני רוצה להדגיש את זה שמדובר בתיאוריה צעירה שלא מקובלת במדע ושיש בה בעיות, ואני אזכיר כמה מהם. התיאוריה של הקרינה הקוסמית היא מניחה שיש ירידה בקרינה הקוסמית בגלל שינוי בפעילות השמש, וזה משפיע על העננות. ברקורד שקמים היום ל-50 שנה האחרונות ומקובלים במדע, ולפי כמה שאני יכול לשפוט מספרות, אין מגמה בקרינה הקוסמית, אין ירידה. אין שום מגמה בשום פרמטר של פעילות השמש ב-50 שנה האחרונות, ולפני זה הרקורד נהיה הרבה יותר בעייתי, כי צריך לשחזר את הנתונים. אין מגמה בעננים, במיוחד בעננים הנמוכים, ב-50 השנה האחרונות. והרקורד על זה הולך ומשתכלל, הולך ומשתפר. אין מנגנון ברור לקשר בין הננו-חלקיקים שהקרינה הקוסמית מייצרת, ובין ה-CCM שהם חלקיקים ענקיים שנצרכים כדי לייצר עננים. יש אמנם איזשהם ניסויים פרלימינריים, אין הוכחה, אין מכניזם שמקשר, אפילו אם הייתה ירידה בקרינה הקוסמית, שמקשר בין החלקיקים האלה ובין העננים. התיאוריה של הקרינה הקוסמית היא בעצם משפיעה על העננים, והעננים משפיעים על מאזן הקרינה של כדור הארץ, בעיקר דרך האלבדו, כמות הקרינה שמוחזרת לחלל. ההשפעה הזאת היא מיידית, והיא צריכה להשפיע בעיקר ביום, אבל הטמפרטורה של כדור הארץ עולה יותר בלילה מאשר ביום. וזה קונסיסטנטי עם גזי חממה, אבל לא קונסיסטנטי עם תיאוריה שמבוססת על העננים. התיאוריה הזאת מבוססת על מעגל ה-11 שנים של השמש, ואין קשר בין שינויים בטמפרטור ומעגל 11 שנים, ועוד כהנה וכהנה. רק אזכיר בסוף, שכמו בהרבה מחקרים אחרים, גם בנושא של קרינה קוסמית, היה צורך לעשות תיקונים ברקורד של הקרינה הקוסמית, כדי לקבל את המגמה הזאת של ירידה, התומכים בתיאוריה טוענים. התיקונים האלה היום מאוד קונדברסיאליים ולא מוסכמים על ידי מרבית הקהילה המדעית בעולם. כך שיש לפנינו, דרך אגב, אני רוצה להגיד שזה המדדים האלה, הגישה הזאת מבוססת על בערך 50-60 שנה האחרונה, יש ניסיון לשחזר גם שינויים לפני זה שהם מבוססים על איזוטופים כמו C14 בריליום 10. המגמות האלה מאוד לא ברורות, ושם העסק הרבה פחות חד משמעי מלכתחילה. זאת אומרת שיש לנו תיאוריה צעירה, מאוד אלגנטית, אני מוכרח להגיד שהיא תיאוריה יפה לקרוא אותה, אבל היא עדיין לא בשלה, והיא עם הרבה בעיות, ובטח בעיות הרבה יותר גדולות מהתיאוריה האלטרנטיבית שאני תכף אזכיר. ניר טוען, וישו הזכיר, שלהיות במיעוט זה לא אומר חוסר צדקה, והוא אפילו נוטה להשוות את עצמו לגלילאו, שגם הגלילאו היה יחיד בגילו, אבל אני רוצה להגיד לכם שבשנים האחרונות, וגם קולגות שלי, אישרו את זאת שהכנסייה הקתולית לא התערבה יותר מדי בעבודה שלנו. אם יש לנו בעיות, אנחנו חופשיים לבטא אותם. אני רוצה להגיד עוד משהו על ניר, שהוא תופעה מאוד ייחודית, הוא מדען מאוד מפורסם. אני לא חושב שאני אי פעם בקריירה אגיע לרמת הפרסום שלו, אני רואה אותו בכל מקום, ב-BBC, בעיתונות האמריקאית, בכל מקום.
ואני חושב שהסיבה לכך היא שהוא יחיד במינו. ויחיד במינו אני מתכוון ליטרלי. יש אולי, אפשר לספור על יד אחד, מספר המדענים הבכירים ברמתו של פרופסור שביב, שמוכנים לצאת בצורה גורפת ולפסול את התיאוריה המקובלת של השפעת האדם על שינוי אקלים, ולהציע בצורה גורפת שיש להם תיאוריה חלופית שיכולה להסביר במקום זה את הדברים. אחד מהמספר השותפים היחידים, אני חושב שנעלם בחודשים האחרונים, אחד המדענים וייצר, אני חושב, מופיע בחודשים האחרונים על מאמר שבו בוחן מחדש את הקשר שבין CO2 וטמפרטורה בסקאלה הגיאולוגית, ובהחלט עובר לצד השני. אז אם היו קומץ אנשים, יש אפילו פחות. כמה מילים על אפקט החממה, שהוא הבסיס היותר מקובל. אפקט החממה הוא תיאוריה שהתחילה במאה ה-19, התפתחה במשך למעלה מ-150 שנה, עברה מבחנים אינסוף ואבולוציה מאוד אינטנסיבית ויסודית, עברה שיפורים מתמשכים, מבחנים בלתי פוסקים, גם בעזרת מודלים, גם בעזרת ניסויים, גם בעזרת השוואות עם נתוני הפלאוקליים, את האקלים הקדום שהולכים ומשתחלים גם כן. לכל אורך הדרך לא הוטל ספק ממשי בתיאוריה הזאת של אפקט החממה. ברור לנו שטמפרטורת כדור הארץ ללא האטמוספירה ולא גזי החממה הייתה צריכה להיות מינוס 18 מעלות. היום הטמפרטורה הממוצעת היא פלוס 15 מעלות, בעיקר בגלל גזי החממה. אנחנו יודעים גם שגזי החממה הם בעיקר מים, שתורמים כ-60% לאפקט החממה, עננים כ-20-25% והשאר גזי חממה כמו CO2, נייטרוס אוקסייד, מתאן ואחרים, אבל CO2 by far, כמו שאומרים, הוא הגז החממה העיקרי. אנחנו יודעים גם שהיום גזי החממה הם היחידים שאנחנו משנים. עדי המים, העננים, הם עבדים למערכת ולא גורמים שמשתנים בצורה חיצונית. אנחנו יודעים גם שהחוקים האלה פועלים גם במקומות אחרים. הטמפרטורה על ונוס היא למעלה מ-400 מעלות בגלל האטמוספירה, הטמפרטורה על מאדים היא מינוס 50 מעלות בגלל אפקט החממה, אין להם אטמוספירה. ואנחנו יודעים להסביר את האירועים העיקריים בתולדות כדור הארץ רק בעזרת גזי החממה. הבעיה היא שכשאנחנו מדברים על השינויים שקורים היום, אנחנו מדברים על שינויים קטנים בתוך רעש גדול, ולכן קשה יותר לשכנע. אבל תראו, היום סתיו, ואנחנו ידענו מלוח השנה שבספטמבר נגמר הקיץ וצריך לבוא החורף, אבל אם הייתי שואל אתכם, בלי שידעתם את לוח השנה, האם באמת זה קורה עם כל החמסינים שהיו לנו באוקטובר ונובמבר, אני חושב שאף אחד לא היה משתכנע שבאמת הקיץ נגמר. רק השבוע כשהגיעו הגשמים, כולנו השתכנענו שבאמת זה נגמר. ולכן היינו צריכים לעשות מדידות הרבה יותר מדויקות, לראות מה קורה לצמחייה, מה קורה לטמפרטורת המינימום בלילה וכו', כדי לדעת שבאמת אנחנו עוברים מקיץ לחורף, ולא רק להסתכל על הרעש במערכת כמו החמסינים השונים שתקפו אותנו בחודשים האחרונים. וזה באמת הצ'אלנג' העיקרי, ומכיוון שאני לא רואה טעם שאני אראה עוד גרפים של נתונים, אני רק אביא דברים בשם אומרם. ב-2005, 11 אקדמיות לאומיות סביב העולם יצאו בהצהרה חד משמעית שהם השתכנעו, אני צריך כמה דקות, אני חשבתי שיש לנו 15 דקות. השתכנעו ששינוי האקלים הם מושפעים מפעילות האדם. 11 אקדמיות, צרפת, אנגליה, איטליה, רוסיה, יפן, הודו, קנדה, ארצות הברית, ברזיל, כולם יצאו בהצהרה משותפת כזאת. ב-2005 פרסם השבועון סיינס, הכי משפיע בעולם, מחקר שבו טען שאם יש קונסנזוס כזה, אולי המדענים מדכאים דעות של אנשים בודדים. אז פרסמו מחקר שלקח את כל המאמרים שפורסמו על climate change בין 93 ו-2003, כ-1,000 מאמרים, ובדק מה מידת הקונסנזוס או הדיכוי כביכול של דעות אחרות. הקונסנזוס היה 100%. זאת אומרת, הדעות שמושמעות פה לא נכנסו אפילו במדגם הענק הזה של 10 שנים. ב-2006 האקדמיה הלאומית האמריקאית החליטה שהיא צריכה להתמודד עם הביקורת שעולתה להוקי סטיק. הם ישבו על זה כמה חודשים והם יצאו בהצהרה גורפת שהם מקבלים את ההוקי סטיק, לפחות את ה-700 שנים הראשונות, ואחר כך הם טענו שאיכות הנתונים יורדת וצריך לקחת את זה עם grain of salt. האום וה-WO חשבו שצריך להתמודד עם שינוי האקלים והקימו את ה-IPCC, שעכשיו יצא עם הדוח הרביעי שלו. כל דוח זה 3 כרכים כאלה עבים שבהם מגייסים מאות ואולי אלפי מדענים מכל העולם ומבקשים מהם לתת את
ה-state of the art של נושא ה-climate change. דוח אחרי דוח, הנתונים השתפרו, התחזיות השתפרו, אחוזי האמון בנתונים השתפרו, לא הייתה נסיגה בהתפתחות הזאת. למעשה, ההתפתחות הזאת רמסה תחתיה את רוב השאלות וחוסר הבהירויות שעדיין היו בדרך. זה לא אומר שהכל פתור ואנחנו יודעים את כל הדברים, אבל זה אומר שהתיאוריה הזאת שאנחנו תורמים לשינוי אקלים ואנחנו צריכים לכן לקחת אחריות, הלכה והתבססה. אם זה לא מספיק, ב-2007 ה-IPCC קיבל את הגושפנקה של פרס נובל. מה עוד אנחנו צריכים כדי שנתחיל, נשתכנע ונעשה משהו ונפסיק את הוויכוחים האלה שבעצם מעיטים את התהליך? אני רוצה רק לסיים, אם יש לי עוד שני משפטים, אולי משהו בחזית המדע, ולכן רציתי את השקף הזה מההקדמה של ישו. ישו ראה את העקומה של ה-CO2 שעולה בצורה דרמטית בשנים, במאה השנים האחרונות. ואם אתם מקבלים את הדעה הרווחת לגבי שינוי אקלים, אז העקומה הזאת כמובן היא מפחידה ביותר. היא נראית מאוד דרמטית, שינוי שלא קרה לפחות 700 אלף שנה, ואם אנחנו לוקחים נתונים פחות מדויקים, קרוב לוודאי לא קרה 20 מיליון שנה. אבל בעצם, גם כאן יש הולכת שולל. כי אם תיקחו את השיפוע של הגרף הזה, ממנו אנחנו יכולים לחשב את העלייה כל שנה. אתם תראו שהעלייה כל שנה היא אקוויוולנטית להוספה לאטמוספירה של 4 ביליון טון, או מיליארד טון אומרים בארץ, של פחמן כל שנה. אבל אנחנו יודעים גם כמה אנחנו פולטים. אנחנו פולטים כל שנה היום 9 מיליארד טון של פחמן כל שנה. זאת אומרת, אנחנו רואים, והעקומה הדרמטית הזאת משקפת פחות ממחצית הפחמן שאנחנו פולטים. החצי השני נקלט, שוב פעם, חצי על ידי האוקיינוסים, הוא נמס בים, וחצי על ידי היבשה, הצמחים, היערות והקרקע. זאת אומרת שכל השינויים שאנחנו היום הולכים ומשתכנים שהם דרמטיים ואנחנו צריכים לעשות מהם, הם רק חצי מהאפקט שאנחנו גורמים. החדשות האחרונות אומרות שהחצי הזה, הפקציה הזו שנקראת airborne fraction, הולך ומתמוטט. קו ההגנה שיש לנו, האוקיינוסים והצמחייה, הולך ויורד, במיוחד האוקיינוסים. בין 2000 ל-2006, דווח השבוע, הסינק, המבלע של האוקיינוס, ירד ב-42%. זאת אומרת, אם העקומה הזאת מפחידה אותך ומתחילה לשכנע אותה, בעצם היא צריכה להיות כפולה מזאת. והקצב הולך ומתגבר. לכן הגיע הזמן שנסיים את הוויכוחים ונתחיל לדון על מה אפשר לעשות. תודה. האם לא רצוי, על מנת להפריך את הטענות של פרופסור שביב, לבצע מחקר נגדי מסודר ומדוקדק, שכנגד עובדה אחת או תובה הפרחה של העובדה או הפרחה של המסקנה של העובדה וכדומה, ולא לטעון טענות באלמה שבסך הכל לא מועילות? תראה, אני מניתי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 בעיות שיש בתיאוריה הזאת. אני חושב שלהיכנס בפרטים איתם זה לא הקהל, אני לא חושב שאתה מסוגל לשפוט את זה אם הוא צודק או לא. אנחנו נצטרך לעשות איזשהו סימפוזיום מדעי אחר. אבל אני מניתי לך 10 דוגמאות. הנקודה הייתה להבהיר שזו תיאוריה חדשה שעדיין נלחמת על חייה, והיא לא בליגה או לא בסקאלה שמתמודדת עם שינויים אחרים. אני לא חושב שעוד 50 גרפים היו עושים את הנקודה הזאת טוב יותר. ואם כן, אז איך אתה מסתדר עם זה? תראה, אני לא מסכים עם הדעה הקיצונית שניר הציג, לא, שהגרף שאל גור הראה זה לא רלוונטי. אני חושב שיש שינויים, יש קורלציה, יש קשר בין טמפרטורה ו-CO2, זה לא בהכרח סיבה או מסובב. בנושא הזה של תקופות הקרח, שבהם יש חלוקה, קודם כל צריך לדעת שהעניין של זה שהתיארוך הוא מאוד פרובלמטי. כן, אנחנו מדברים שם על כמה מאות או אלפי שנים בודדים שמבדילים בין הרקורדס האלה, ובעיות התיארוך הן אינסופיות. יש אנשים שכל הקריירה שלהם הוא על בעיות התיארוך האלה, ויש שיכול לספר לכם יותר על זה. יחד עם זאת, גם אם אתה מקבל שיש הקדמה של ה-CO2, היום המנגנון הוא די ברור. ידוע שיש שינויים בתנועה של כדור הארץ במחקו מהשמש, בזווית של הציר וכו', שמשפיעים על הקרינה שמגיעה לשמש. אבל
כמות הקרינה, השינויים האלה הם קטנים מדי בשביל ליצור את מעגל הקרחונים. אתה מוכרח לעשות הגברה של זה כדי לקבל את שינוי הטמפרטורה שאנחנו רואים. והגברה הזאת לא יכולה להתקיים בלי גזי החממה, בלי ה-CO2. אז זה נכון שיכול להיות שיש, אם אנחנו מקבלים את התיאור, יכול להיות שיש טריגר חיצוני, אבל ההמשך לא יכול להתקיים בלי ה-CO2. אז להגיד שבגלל שיש טריגר חיצוני זה לא רלוונטי, זה מסקנה מאוד מאוד מרחיקת לכת שרוב הקהילה המדעית לא מקבלת. אני אעיר הערה לתשובה לאלכס, לפרופסור לויצקי, סליחה. שתי נקודות. אני גמרתי? כן. תכף, נתן יגיע הנה. אבל שתי תשובות לשאלותיו של אלכס שאני למדתי בזמן האחרון. אחת, ההתקרבות בין 1940 ל-1976 הייתה לא גדולה, והטענה היא שסיבתה העיקרית זה הבום הכלכלי אחרי מלחמת העולם שפלט המון חלקיקי פחם לאטמוספירה ולכן טמפרטורה ירדה באופן זמני. מ-76 היא עלתה ברציפות הומוגנית עם העלייה ב-CO2 והקורלציה בין שני המשתנים הייתה מלאה. עניין הלג בין CO2 ו... טמפרטורה. בגרף שאל גור מראה, אכן הלג הוא הלג קיים. קודם יש התקררות, אחר כך CO2 יורד. קודם יש התחממות, אחר כך CO2 עולה. שם האילוץ העיקרי הוא ודאי לא CO2. האילוץ העיקרי של תקופות קרח שבאות והולכות הוא אסטרופיזי. הוא מה שקוראים תיאוריית מילנקוביץ', האקסנטריות של כדור הארץ בסיבובה סביב לשמש, נטיית הציר, הוובלינג של הציר, האילוצים הם אחרים, ואז אכן מסיסות CO2 ותלותה בטמפרטורה היא התוצאה של זה. מה שזה אומר שיש משוב חיובי. כשטמפרטורה עולה, CO2 נפלט מהאוקיינוסים וCO2 עולה עוד יותר. זאת אומרת שאם אנחנו מעלים CO2, אנחנו מתחילים, אם אתה מקבל את זה שהעלת CO2 פועלת כגז חממה, אז אתה צריך לצפות לזה שהעלת CO2 תגרום להתחממות, שתגרום להעלת CO2 נוספת. הורדה בכיוון הפוך. סליחה שלקחתי את זה, אבל כאמור התנצלותי עמי. הבא בתור, פרופסור נתן פלדור. אני מוכרח לומר שאני מרגיש את עצמי עכשיו כמו אחד מאותם צדיקים שעליהם אומרת המשנה, זכו, נעשתה מלאכתם על ידי אחרים. ולמה כך? מפני ששתי עובדות מאוד מוזרות עולות כבר משני שתי הרצאות ששמענו עד עכשיו. א', הנושא מאוד מאוד מסובך, מאוד מאוד מורכב, כל כך מסובך שקשה עוד להסביר אותו בשעתיים, ובכל אופן, 100% מהמאמרים שהתפרסמו בין 1993 ל-2003, 100% הם כולם בדיוק באותה דעה. וכמובן, לדעה השנייה אין שום מקום. וזה חלק ממה שאני אגיע אליו בסוף, ההשתלטות של איזושהי פרדיגמה שאין ביטוי לשום דעה הפוכה או דעה נוגדת בספרות המקצועית. אבל אני אחזור למה שאני הכנתי לדבר עליו, וזה למי שמכם שרוצה, אנחנו כבר שעה מדברים, אז חלק מכם, אני יודע, כבר מכיל עם החשיכה, עם רדת החושך ככה לנום, אז אם אתם רוצים לקחת הביתה את המסרים שלי, אז יש לי, תודה ישו. אז אני רוצה לומר ככה, קודם כל מה שאני רוצה לומר זה שמה שאנחנו רואים, מה שראיתם ומה שאני אראה איננו חריג. מה שהיה הוא שיהיה כמאמר קהלת. היו כאלה דברים בעולם הרחוק. אין שום דבר שאנחנו רואים היום, וגם זה עלה בדיונים הקודמים, בהרצאות הקודמות, שלא היה כבר. זאת אומרת, יש CO2 שעולה ויש טמפרטורה שעולה, ושניהם יורדים אחרי זה ושניהם עולים מסיבות שונות ומשונות. הדבר השלישי,
יש לנו עוד דברים שאנחנו עושים לאקלים, ומשום מה אנחנו מתרכזים בעליית הפחמן הדו-חמצני. אנחנו עושים עוד הרבה אלמנטים, עוד הרבה, אני לא רוצה להגיד נזקים, אבל עוד הרבה שינויים. אנחנו בסך הכל היום 6.4 מיליארד בני אדם על כדור הארץ שיחלס ב-1900, רק רבע מזה או אפילו פחות מכך. ואשר על כן אנחנו עושים הרבה דברים, למשל אנחנו מגדילים את כמות החלקיקים המרחפים, מה שגורם לקירור, וגם בנקודה הזאת תכף ניגע. והדבר האחרון, אני רוצה לומר, בעיקר, וזה מה שמאוד בולט בדוח של ה-IPCC האחרון, זה התחושה שעם המודלים שלנו אנחנו יכולים לחזות קדימה כמעט הכל. אז אני מקווה שאני אשכנע אתכם שיכולת החיזוי שלנו אפילו יותר מוגבלת מהיכולת שלנו לגלות מה היה בעבר. אז כמה מילים על ה-IPCC, ראיתם כבר את זה, נאמר כבר, זה הגרף מה-IPCC האחרון, מ-2007, אתם רואים א', שיש שיטות מיצוע שונות, כן, אלה הגרפים שנותנים נתונים לגבי כל שנה, וזה הגרפים הממוצעים. אתם יכולים לראות שאנחנו יכולים למצע בשיטות שונות, ורק שיטות המיצוע השונות לכשעצמם יכולות להביא לשינוי של משהו מסדר גודל של 0.2 מעלה בקביעת הטמפרטורה, אבל זה מה שיש. יש לנו עלייה בין 1910 ל-1940, ירידה בין 1940 ל-1975, ואני עוד אחזור לתקופה הזאת, ומ-1975 בערך שוב עלייה. העלייה כוללת מאז המהפכה התעשייתית, מתחלקת חצייה לפני 1940, חצייה במשהו כמו 35 השנים האחרונות. כל זה מסוכם כאן, כן? 1940 ל-75 ישנה ירידה בטמפרטורה. בניגוד גמור, סליחה, לשים את זה בפרספקטיבה, ובכן אתם רואים, מאז הגלציאל האחרון, היו לנו, מה שפרופסור שביב דיבר עליו, היו לנו עליות וירידות בטמפרטורה. בסך הכל התחממנו במשהו כמו 4-5 מעלות ב-20 אלף השנים האחרונות, עלינו בערך מעלה אחת לפני כ-5,000 שנה, מעל הממוצע של 1960-1990, ירדנו, בסך הכל אין שום דבר חריג בעלייה של 2-3 מעלות, למשל בסוף תקופת היאנגר דרייס, תשימו לב, קצב עלייה של 2-3 מעלות תוך עשרות שנים. אם מסתכלים על 1,000 השנים האחרונות, רואים ירידות בשיעור של מעלה בתוך עשרות שנים, עליות, ירידות, שום דבר לא סטטי בטמפרטורה הגלובלית של כדור הארץ. המסקנה היא שהרבה לפני שהייתה המהפכה התעשייתית, הרבה לפני שאנחנו פלטנו לאטמוספירה את ה-CO2, שינויי טמפרטורה של כמה מעלות אינם נדירים, קצבי שינוי של כמה מעלות במאה שנה אינם נדירים, השינויים קורים בשני הכיוונים, וכמובן, אם נתמקד בחלון שונה, למשל, בין 1940 ל-1975, או בין 1910 ל-1940, אנחנו נקבל תוצאות שונות, תלוי בדיוק על מה מסתכלים ומתי. לעומת זאת, אנחנו שומעים רבות על כך שיש קונצנזוס מלא, 100% של כל המאמרים מדעיים מדברים על הקשר הנורא שאנחנו עושים נגד כדור הארץ. אם מסתכלים על ה-CO2, רואים שהוא היה בערך ברמה של 280 במשך הרבה מאוד שנים, ובערך בזמן המהפכה התעשייתית התחיל לעלות. במשהו כמו 50 השנים האחרונות, קצב העלייה של הפחמן הדו-חמצני באטמוספירה נראה להיות די קבוע מהמדידות של המון ללוע. תזכרו שהעלייה הזאת ב-CO2 כוללת בתוכה את התקופה שבה הטמפרטורה הגלובלית ירדה. כן, למרות שהם יש איזה קשר גלובלי כזה, אם ה-CO2 עולה, קונצנזוס כללי, אם ה-CO2 עולה גם הטמפרטורה עולה, אין לזה עדות בתצפיות. כאן הטמפרטורה הזאת עלתה, ה-CO2 עלה באופן מונוטוני עד 1975, הטמפרטורה הגלובלית ירדה. דיברו הרבה על הגרף הזה, זה אותו גרף שמראה מתוצאות של בועיות, אנליזה איזוטופית וכימית של בועיות קרח מאנטרטיקה, את הקורלציה בין הטמפרטורה מעל אנטרטיקה באדום, הריכוז הפחמן הדו-חמצני בשחור, קשה לפעמים לראות אותו, והמתאן שגם הוא גז חממה בכחול. אתם רואים שקורלציה
נפלאה, קשה מאוד לראות במדעי כדור הארץ קורלציות מהסוג הזה, אבל די ברור שהעלייה והירידה ב-CO2 לא היא שהובילה את הטמפרטורה, אלא, כמו שאמר פרופסור קולודני, הטמפרטורה היא זו שהובילה את העלייה בכמות ה-CO2. אוקיי. אני רוצה לומר, ממש בשנים האחרונות, הרבה יותר חדש, או מה שהתגלה לנו, נאמר לאחר החידוש של העלייה ב-CO2, זה העובדה שאנחנו כנראה גורמים לעוד אילוץ קרינתי, רק שהוא מנוגד לאילוץ של הפחמן הדו-חמצני. עכשיו, זה קצת מסובך להסביר, בעוד שמולקולות הפחמן מהוות כולם סמיכה, מגדילות את אפקט החממה, חלקיקים זעירים שמרחפים באטמוספירה, וירוסולים, מהווים אוסף של מראות קטנטנות שמחזירות את קרינת השמש, ואשר על כן גורמות בסך הכל לקירור של פני כדור הארץ. עכשיו, אני לא אראה לכם גרפים, אני לא רוצה לעייף אתכם יותר מדי, אבל בכל אופן אזכיר שלוש דוגמאות לכך שהחלקיקים המרחפים, אותם הווירוסולים, גורמים לקירור כדור הארץ או להרדת הטמפרטורה הגלובלית. א', זה איפה שהעסק התחיל, מה שנקרא Global Dimming, האימאום של כדור הארץ, מניסיונות שנעשים בעיקר בהקשר של מטאורולוגיה חקלאית, הסתבר שיש ירידה כמעט גלובלית בקצב העידוי של מים מגיגיות. זה הפרמטר אגרומכני מאוד חשוב, וב-50 השנים האחרונות נוכחו אלה שעושים את הניסיונות לדעת שיש ירידה ברורה, משמעותית, חזקה בשינויי, בקצב העידוי מגיגיות. אנחנו גם יודעים שכאשר ישנה התפרצות געשית, הטמפרטורה הגלובלית יורדת, למשל אחרי ההתפרצות של הר הגעש פינאטובו ב-91, ירדה הטמפרטורה הגלובלית במשהו כמעט כמו מעלה במשך הזמן שחלף מאז. אנחנו גם יודעים לצערנו מניסיון שלא היינו רוצים לערוך, וזה הפיגוע ב-11 לספטמבר 2001, שבו, עוד 10 דקות? אנחנו יודעים שכאשר הושבתה התעופה האווירית, התעופה מעל ארצות הברית, ירד קצב הקרינה, עלה קצב הקרינה שהגיע לכדור הארץ. עכשיו אני רוצה באמת בשני שקפים לומר בשתי מילים איך אפשר להזין בדיסאינפורמציה את הקהל. תראו, אני ביקרתי בקיץ האחרון בערי הרוקיז, בקנדה, ושם רואים כמובן כחלק מאותו תהליך של התחממות גלובלית והאסון וה-CO2 וכו' וכו', את העובדה שהקרחונים היבשתיים מתכווצים. וזה כמובן אי אפשר להתווכח איתו, אתם יכולים לקרוא את זה בכל השלטים, אני אתן לכם לקרוא את זה, Global Warming, Glacier Receded, 1.5 קילומטר. אם אתם שומעים את אותו מדריך, אז הוא מספר לכם מאז שהוא נמצא כאן, אז הקרחון זז כך וכך מטרים. רק שאם אתם מסתכלים קצת יותר לעומק, אתם רואים שבקרקע שנחשפה ישנם שורשי עצים בני מאות ואלפי שנים, ובמילים אחרות אנחנו מסתכלים על קרחון שמדי פעם בפעם עולה, פעם בפעם יורד, ואין שום דבר שאנחנו קוראים ב-20 או אפילו ב-100 שנים האחרונות שלא קרה בעבר היותר רחוק. עכשיו טיפה על התחזיות. אנחנו לא נהיה פה רובנו, אולי הצעירים שבינינו פה ב-2050, אני חושב שב-2100 אפילו הצעירים לא יהיו בשביל לבדוק את כל התחזיות של ה-IPCC. אנחנו כן יכולים לבדוק את התחזיות שנתנו לנו לפני 35 שנה, ב-72. ובכן, אז דיברו על עידן קרח. אנחנו בפתחו של עידן קרח, זה זמן המלחמה הקרה. אם הנשיא ארצות הברית ניקסון לא ימשוך את המושכות,
ברית המועצות הנוראית תכבוש את העולם. זה התפרסם לא רק בסיינטיפיק ניו יורק טיימס, התפרסם גם בסיינס. הקונצנזוס, המילה קונצנזוס מופיעה כמעט בכל מקום, בדיוק כמו היום. כולם מסכימים שאנחנו בפתחו של שלוש נקודות. לפני 35 שנה עידן קרח, היום הרבה יותר התחממות גלובלית. בסך הכל כל התחזיות להתחממות לא יששו את עצמן. במקום 5, 6 או 1, 2 אנחנו מקבלים 0.2, 0.4 מעלה. איך אפשר לסמוך על תחזיות ל-100 שנה? הנה לכם דוגמה, זה מה-IPCC האחרון. דוגמאות למודלים. כן? ובכן, יש לנו פה 19 מודלים שכולם מנבאים את מה יהיה כשכולנו נמות. אז הנה לכם הדגמה, כן? כשאנחנו נמות, אז יהיה, הפרמטר הזה לא בדיוק חשוב מהו. אנחנו נגיע או לפה, או לפה, או שנתנדד ככה. זה נקרא MOC, עכשיו אנחנו לוקחים את הממוצע של כל ה-19 מודלים האלה, ואנחנו מהממוצע הזה עושים איזשהו שכל, מנסים להתאים אותו למדידות כפי שנראות כאן. כן, זוהי איכות התחזיות שעל פיה אנחנו צריכים לקבוע מה בדיוק כדאי או לא כדאי לעשות. למה זה התנפח? אני אשאיר לכם, אני רק אתן לכם כמה פוינטרים שעלו בראשי, איך זה קרה ש100% של כל הדיונים, של כל המאמרים המדעיים נוקטים בגישה אחת. מי שמנסה לשלוח מאמר לעיתון מדעי ובו הוא טוען שהמודל שלו מראה שיש התקררות, אין לו שום סיכוי לפרסם את זה, בדיוק כמו שאנשים בישראל כמעט ולא שומעים על העובדה שיש גלובל דימינג, לא רק בישראל, גם בעולם, שיש גלובל דימינג ושהקרינה ירדה בערך ב-11% באותו יום מר ונמהר של ה-11 בספטמבר. תודה רבה. שתי דקות לשאלות, פרופסור קולודי נותן לי. כן. כן. הגלובל דימינג מדבר על עמעום, זאת אומרת, הקטנת כמות הקרינה שמגיעה מהשמש אל פני כדור הארץ. למעשה, תודה לך על השאלה, אבל אחד הניסיונות לטפל בבעיה במרכאות של ההתחממות הגלובלית הוצע על ידי פול קרוצן, שקיבל פרס נובל על ההסבר שלו להרס של שכבת האוזון, והוא הציע דווקא לפזר מראות קטנטנות שיחזירו את הקרינה של השמש. כנראה שהחלקיקים, אותם הווירוסולים, שאנחנו מפזרים באטמוספירה, עושים בדיוק את העבודה הזו. כן. שמה, רגע. מה לגבי הטענה שהגלובל דימינג בעצם זה איזשהו בלם שמונע מאיתנו עכשיו להתחמם יותר? זה ברור. אנחנו עכשיו משפרים את איכות הסביבה, פחות חלקיקים נפלטים, ואז שזה ילך, אז אנחנו נחווה בגדול את ההשפעה של ה-CO2. אני הייתי מציע את ההפך. אנחנו צריכים להיות בעידן של קירור נוראי, עידן קרח זוועתי. אנחנו היינו פה במדינת ישראל במצב שבו היה לנו קרח עד. אלמלא היה CO2. רגע, אבל רבותיי, תשתדלו לשאול עכשיו שאלות הבהרה. את הוויכוחים תשאירו אחרי הרצאתו של קולין. הבהרה, כן? מה אמורה להיות השפעה של עלייה דרסטית בפחמן דו-חמצני? האם לא יש איזשהו threshold או סף שמעליו אמורה להיות כן התחממות לדעתך? אני לא יודע. אני לא חושב שמישהו יודע. תודה, פרופסור פרייס. ערב טוב לכולם, שומעים? אז אני רוצה להדגיש עוד פעם, שמסתכלים על כל העשרות אלפי מדענים בעולם שמתעסקים במחקר בתחום הזה, יש אולי מעל 90-95% מכל המדענים שמסכימים שהיום בני אדם משפיעים על האקלים של כדור הארץ. לפחות מ-1950 עד היום אנחנו גם משפיעים על ההתחממות של כדור הארץ. בעיקר זה פעילות של בני אדם, אבל יש גם גורמים אחרים ש... אני אדבר בהמשך. אז תמיד יש כמה אחוזים
כמה מהשותפים שלנו פה הלילה הם סקפטים, וטוב שיש סקפטים בתחום, בכל תחום של מדע, ואם יש סקפטים אז גם צריכים לתת תשובות לסקפטים וגם לקהל, כמו ששמענו. חלק מהדברים כבר שמענו, אז אני רוצה לעבור רק בכמה טענות של הסקפטים, ונתחיל עם מה שכבר שמענו היום, הקשר בין טמפרטורה וגזי חממה באטמוספירה, בעיקר בתקופות הקרח, לפני עשרות אלפי שנים. מה שהסקפטים טוענים, שמענו את זה היום, שקודם כל אנחנו רואים התחממות של כדור הארץ, ורק אחר כך עלייה בגזי החממה. אז השאלה שלי, אז מה? אנחנו יודעים, בכל מאמר בנושא של תקופות הקרח, אנחנו יודעים, ואני מסכים איתם, שקודם כל יש התחממות של כדור הארץ, ואז יש עלייה של גזי החממה. זה מגיע מהגרף כאן, זה בקטן פה, אבל ראינו את זה כמה פעמים. למטה באדום זה השינוי בטמפרטורה של כדור הארץ, ולמעלה יש את הריכוז של מתאן ו-CO2, שמתחילים כאן היום והולכים 450 אלף שנה אחורה, ואפשר להרחיב את זה ל-600 אלף שנה אחורה. אנחנו גם רואים שהזמן בין המקסימום, גם בגזי חממה וגם בטמפרטורות, זה סדר גודל של 100 אלף שנה. ואנחנו יודעים למה יש למחזוריות. זה קשור, עוד פעם שמענו על תיאוריות מלנקוביץ', יש, כדור הארץ הולך מסביב לשמש, לא בעיגול, באליפסה. ויש שינוי בצורה של האליפסה שלנו במחזוריות של 100 אלף שנה. וזה משפיע על כמות האנרגיה שאנחנו קולטים מהשמש. אז זה נכון, בתקופות קרח, קודם כל יש שינוי בכמות האנרגיה מהשמש, זה משפיע על הטמפרטורות של האוויר, הטמפרטורות של האוקיינוס, ואז יש משובים חיובים, תהליכים שמגבירים את האפקט, ואחד מהם זה פליטה של CO2 מהאוקיינוסים. הפליטה או בליעה של CO2 באוקיינוס יש תלות בטמפרטורה. אז יש, אם יש עלייה של הטמפרטורה של המים, יש סך הכל יציאה של CO2 לאטמוספירה. זה משפיע עוד פעם על הטמפרטורה של האוויר, מפני שזה גז חממה, ויש לנו איזשהו מחזור פה עד שאנחנו מגיעים לאקלים חדש, לשיווי משקל. אותו דבר, אם אנחנו מורידים את כמות האנרגיה מהשמש, אנחנו מורידים את הטמפרטורות, מורידים את האוקיינוס, הטמפרטורה של האוקיינוס, יש פחות פליטה של גזי חממה, ועם הזמן אנחנו מגיעים לתקופת קרח. מפני שזה קרה בעבר וזה התחיל עם השמש, זה לא אומר שזה קשור למה שקורה היום. היום זה מתחיל כאן, עלייה של CO2 כתוצאה מפעילות של בני אדם, וזה הטריגר, זה מתחיל התחממות של האטמוספירה, התחממות של האוקיינוסים, ואז אולי יש פליטה של עוד CO2 מהאוקיינוסים, וזה עוד פעם משפיע על האטמוספירה, הטמפרטורה של האטמוספירה, ואנחנו, יש איזשהו משוב חיובי כאן שמגביר את האפקט, ואולי נגיע לאקלים חדש בעתיד. הבעיה שהיום אנחנו לא מפסיקים להוסיף גזי חממה לאטמוספירה, אז עוד לא הגענו למצב של שיווי משקל, ולא נראה שנגיע לשיווי משקל בקרוב. אז רק מפני שהטמפרטורות עלו לפני גזי החממה בעבר, זה לא קשור לדיון של היום. ומה שכן חשוב לדיון של היום, שאם ניקח את הגרף הזה ונוסיף את הריכוזים היום, והסקאלה פה זה רק 150 שנה לעומת 420 אלף שנה, מה שכן חריג זה מה שאנחנו רואים כאן בכחול ובירוק. ואלה הריכוזים של גזי חממה שמודדים היום באטמוספירה, שהם הכי גבוהים לפחות 650 אלף שנה, אם לא יותר. אין לנו נתונים שהולכים יותר רחוק מ-650 אלף שנה. אז מה שאנחנו רואים בטמפרטורות זה דווקא רק חצי מעלה התחממות בינתיים. והסיבה לכך זה העיכוב של האוקיינוסים. האוקיינוסים לוקחים עשרות שנים אפילו להגיע לשיווי משקל, ואם זה נכון מה ששמענו היום שהאוקיינוסים מתחילים את התהליך, אז לפי הסקאלה כאן, היינו צריכים לראות התחממות של אולי 4-5 מעלות באוקיינוסים כדי לגרום לפליטה של כל כך הרבה CO2 ומתאן מהאוקיינוסים. זה פשוט לא נכון, זה לא קורה, ואין דבר שאפשר להסביר את העלייה החזקה בגזי החממה חוץ מהפעילות של בני אדם ושריפה של דלק ושימוש של אנרגיה בכדור הארץ. הסיבה שלא ראינו את העלייה הגדולה בטמפרטורות היום זה כתוצאה עוד פעם של העיכוב של המערכת באוקיינוסים, ואם נפסיק את כל הפעילות היום בפליטה של גזי חממה, עדיין יהיה לנו התחממות של עוד 0.6 מעלות כתוצאה ממה שיש כבר בתוך המערכת. כבר אמרתי פה שאחד מהרעיונות שהאוקיינוס התחיל, אז אני רוצה לעבור מעל זה.
עוד פעם, אם זה באמת האוקיינוס שדוחף את המערכת, היינו צריכים להיות התחממות לפני העלייה של גזי חממה באטמוספירה, מפני שזה לוקח עשרות שנים, אפילו מאות שנים להגיע לשיווי משקל, ואפילו אנחנו רואים ירידה של הטמפרטורה של הים, אוקיינוסים והאטמוספירה, לפני מהפכה התעשייתית. אז זה לא סיבה להתחממות של כדור הארץ ועלייה של גזי חממה. עכשיו אני רוצה לחזור לנושא של, שמענו הרבה על ההיפותזה של פרופסור שביב, ומישהו שאל עכשיו ולא מבינים מה זה רוח השמש, אז אני רוצה להיכנס יותר לעומק פה ולהראות את הבעיות בהיפותזה מפני שפרופסור שביב נמצא פה היום. אני לא חושב שיש עדויות שמראות את הקשר בין גלים קוזמיים ואקלים, ואני אסביר למה. יש שרשרת ארוך של אירועים שצריכים לקיים כדי להגיע לסוף של שינוי של האקלים. מה שרואים בשחור אני מסכים עם פרופסור שביב, ובאדום אני לא מסכים. אם יש עלייה בפעילות השמש במאה ה-20, אז זה נכון שזה משפיע על ירידה בכמות הגלים הקוזמיים. לא רוצה להיכנס לפרטים למה, אבל אם יש שאלות אפשר להסביר את זה. אם יש שינוי בגלים קוזמיים, זה באמת משפיע על היוניזציה באטמוספירה וכמות היונים. יונים הם חלקיקים עם מתנים, או פלוס או מינוס באטמוספירה. השלב הבא מיונים לגרעיני התאבות, שאלה חלקיקים שנכנסים לכל טיפה בענן, בכל טיפת גשם, בכל טיפה בענן יש איזשהו גרעין מוצק שהיה לפני, שגורם להתאבות על החלקיק המוצק. ללכת מיונים לגרעיני התאבות, אין הוכחה שיש קשר. מגרעיני התאבות לירידה בגרעיני התאבות, לירידה בכיסוי של עננות, גם אין קשר ואין הוכחה. יש הוכחה ששינוי בגרעיני התאבות זה משפיע על המיקרופיזיקה של עננים, על הבהירות של עננים, אפילו כמות הגשם, אבל הכמות של עננים וכיסוי גלובלי אין הוכחה. השלב הבא שאם יש ירידה בעננים, אז באמת נותן יותר אנרגיה מהשמש לחדור פנימה ולחמם את כדור הארץ. אני מסכים פה, אבל יותר אנרגיה מהשמש לא בהכרח יכול להשפיע על ההתחממות של כדור הארץ. נסביר עכשיו בשנייה יותר בעומק. מיונים, היונים שנוצרים על ידי גלים קוזמיים הם בסקאלה של ננומטר, 10 במינוס 9 מטר. גרעיני התאבות, החלקיקים הקטנים בתוך העננים, הם בסקאלה של מיקרונים. זה פי אלף יותר קטן, ואין שום דרך להגיע מננומטר למיקרומטר לבד באטמוספירה. מה שקורה במציאות, לא במעבדה, שאם יש חלקיקים מוצקים כמו שיש בחדר פה, אבק, מלח מהים, כל מיני חלקיקים יבשים שהם בסקאלה של מיקרונים, מיד שיש יון קטן שנוצר, הוא נדבק לגדול וזה סוף החיים שלו. הוא לא יכול לבד לעבור מננומטר למיקרומטר באופן טבעי באטמוספירה. אז זה, יש ספק שזה קורה. אחרי שיש לנו גרעיני התאבות, אם מורידים אותם, אז טוענים שיש ירידה בכמות השטח של העננות בכדור הארץ. אנחנו יודעים שיש עננים מעל האוקיינוסים, שיש אולי 100 CCNים, גרעיני התאבות, עד לאלפי מעל היבשות, ודווקא איפה שיש פחות מעל הים, יש יותר עננות. אז זה נגד ההיפותזה. ודבר אחרון, שאם יש ירידה בכמות העננים, הם טוענים שיש התחממות של כדור הארץ. אבל זה רק חצי מהסיפור, מפני שביום, זה באמת, עננים ביום גורמים לקירור של האקלים, אבל בלילה גורמים לחימום של האקלים, אפקט של סמיכה. אז אם אנחנו מורידים את כמות העננים, בסדר, אם אנחנו מורידים את כמות העננים, אז באמת אנחנו נגרום לחימום ביום, אבל קירור בלילה, מפני שיש יותר פליטה לחלל. יש הרבה מאמרים שדנים בכל הנושא הזה, וכן מופיעים בכתבי עת, ומישהו שמעוניין יכולים לקרוא. אבל לחזור לנתונים, מה שלא ראינו בהרצאה של פרופסור שביב, זה מה שהם עשו עם הנתונים אחרי 95. אנחנו רואים את הקו הסגול פה, שזה ה-Cosmic Rays, הנתונים של העננים זה באדום. ומה שראינו מההרצאה של פרופסור שביב, זה עם הירוק כאן, שזה תיקון שהם עשו לתקן את הנתונים להתאים ל-Cosmic Rays. והוא לא אמר על התיקון, לא סיפר על התיקון הזה. בנוסף, הוא לא אמר שהעננים כאן הם עננים נמוכים. וזה לא, ועננים נמוכים זה חלק קטן מכל העננים. אם מסתכלים על כל העננים, בסדר? כאן העננים גלובליים, מ-1975 עד היום, הקו השחור זה קו פחות או יותר ישר. אם ההיפותזה זה נכון, אז היינו צריכים להיות ירידה דרמטית בכמות העננים בכל כדור הארץ, לגרום לעלייה של הטמפרטורות. והשקף האחרון יצא רק השנה, אולי זה המסמר האחרון, אני מקווה, בוויכוח הזה, ש...
כאן יש לנו למעלה את הגלים קוזמיים, זה יצא עכשיו ב-Royal Society לפני כמה חודשים. כאן אנחנו רואים לפני 30 שנה את השינויים ב-Cosmic Rays, ולמטה יש לנו את השינוי בטמפרטורה גלובלית, ואני חושב שאתם יכולים לראות שאין קשר בין שניהם. אני רק רוצה להגיד שיש לי תשובות לכל הטענות שלהם, אם יש שאלות אחר כך אפשר לדון, וכל הנושאים מאיי חום, מהרגישות של מודלים שהם לא מספיק טובים, לאנטארקטיקה שאין התחממות, ואני גם מפנה את כולם לאתר הזה של realclimate.org, זה לא אתר שלי, אבל כאן אפשר לראות את כל השאלות וכל התשובות לכל הסקפטים, גם שאלות רגילות או סטנדרטיות לכל הנושא של התחממות כדור הארץ, ואני מודד אתכם להסתכל שם, הם די אובייקטיביים, ואפשר גם לשאול וגם לשלוח דעות שלכם לשם אם אתם רוצים. תודה. לפני שאנחנו מתחילים בשאלות הכלליות, עדיין שאלות הבהרה לפרופסור פרייס. כן. מי זה עשה? לי לא כל כך ברור מה המובן של ממוצע של טמפרטורה. זה קצת מזכיר לי ממוצע בין פרה ותרנגולת חלקי שתיים. הלו הטמפרטורות, אני יודע, בגרינלנד, בהולנד, בישראל ובטנזניה הן שונות. עכשיו, האם אפשר לבודד את זה ולראות שבאזורים ששם אין פעילות תעשייתית ואין יציאה של CO2, ההתחממות היא הרבה יותר קטנה מאשר באזורים שיש פעילות. השאלה אם הרוחות הורסות את הכל או שאפשר לבודד, זה היה פותר את השאלה לגמרי. אם אפשר לבודד אזורים ששם הפעילות היא שונה? לא, דווקא ההפך, מפני שקודם כל זה מערכת מאוד מסובכת, יש רוחות, סופות והסעה של מזג אוויר וחום, ודווקא אנחנו רואים את ההגברה של רוב ההתחממות או המקסימום של ההתחממות, זה דווקא בקוטף הצפוני או בגרינלנד, בארטיק, ולא איפה שאנשים גרים. וזה קשור עוד פעם למה שאנחנו קוראים פידבק, זאת אומרת, משובים חיובים, כתוצאה מהקרח שם, אז אם יש התחממות קטנה, אז יש המסע של קרח, מתחת לקרח הלבן יש אוקיינוס בצבע כהה, זה בולע יותר אנרגיה מהשמש, זה גורם יותר המסע, יש זה משוב חיובי. אז זה לא כל כך פשוט, אבל אחד מהטענות עוד פעם של הסקפטים, שרוב ההתחממות זה בגלל מה שקוראים איי חום, שמודדים בתוך ערים, ואם יש גידול של ערים במשך 100 שנה, אז אפקט של הבטון ופחות צמחייה, זה גם גורם להתחממות. ואם אני יכול לראות פה, הנה. את הגרף הזה אפשר לראות כאן את הטמפרטורה בטוקיו בצהוב. אופס. הנה, אוקיי. בצהוב בטוקיו ותחנות מסביב לטוקיו, מחוץ לעיר, אנחנו רואים את הצבעים האחרים. זה במשך 100 שנה, 1907 עד 2007. אז כמובן אנחנו כן רואים האצה של ההתחממות בתוך העיר, וזה מה שאנחנו רואים בטוקיו, בצהוב, אבל מסביב לטוקיו אנחנו גם רואים התחממות, וכאן זה יותר ממעלה אחת, ולכן עושים תיקונים לשינויים האלה, ומכניסים את זה לחישוב הכללי, וזה מה שאנחנו רואים כאן. כאן זה השינוי רק מעל היבשות, במשך 100-150 שנה, וכאן ורזיות שונות עם תיקונים של האיי חום, ועדיין אנחנו רואים את ההתחממות. אבל ההתחממות זה לא אחידה, אנחנו רואים דווקא יותר בקוטב הצפוני, קוטב הדרומי, יש איזשהו האטה, שזה מסובך, אפשר להסביר את זה אם יש התעניינות, אבל זה לא שרוב ההתחממות זה איפה שהם גרים או איפה שיש רוב הזיהום. גם הזמן החיים של כל מולקולה של CO2 זה עשרות שנים, אז זה לא נשאר רק איפה שאנחנו גורמים לזיהום. יש פיזור כללי בכל כדור הארץ, ולכן מרגישים את האפקטים בכל כדור הארץ. עוד שאלה אחת קצרה, שם? אינפורמטיבית. אני רוצה להבין, אתה אמרת שאתה מסכים עם פרופסור שביב ששינוי בפעילות של השמש משפיע על הקרינה הקוסמית. פרופסור יקיר אמר שהוא לא מסכים עם פרופסור שביב שהדבר הזה אכן קורה, כלומר שיש שינוי בפעילות השמש. רציתי לדעת מה עמדתך. לא, מה שהוא אמר שהוא לא מסכים עם כל הקשר פה,
בין מההתחלה ובסוף, וגם אני לא מסכים. לא, האם אתה מסכים שיש שינוי בפעילות השמש ב-50 השנים האחרונות? פרופסור יקיר אמר שהוא לא מסכים עם הטענה העובדתית. הוא יכול לענות, אני מסכים, ואני אראה את זה גם פה, מפני שזה דווקא מה שרציתי להראות, שאם אנחנו, וזה קשור גם לנושא של המודלים, רגישות של המודלים, מה שראינו מפרופסור שביב זה דווקא גרף מ-2000, מהדוח של האום מ-2000, כאן זה מהדוח של 2007, אחרי 7 שנים, יש שיפורים של נתונים, של מודלים, רזולוציה, פיזיקה של המודלים, ומה שאנחנו רואים כאן למעלה זה הסימולציה של הרבה מודלים בצהוב והממוצע באדום, ובשחור אלה המדידות בפועל, ושאלת מה זה ממוצע. ממוצע זה לקחת את כל התחנות בעולם, נגיד 8,000 היום, ולעשות את הממוצע כל אחד ביחד לקבל ממוצע גלובלי של הטמפרטורה. כמובן יש איזשהו בייס ליבשות, מפני שאין הרבה נתונים מעל הים, אבל יש גם נתונים מעל הים. אבל מה שחשוב פה, שכאן הסימולציה של כל המודלים, זה עם כל הפקטורים שאנחנו מכירים היום, כולל הפרמטרים הטבעיים, השמש, הרי געש, שאנחנו רואים עם הקווים הוורטיקליים פה, פינטובו, אל צ'יצ'ון וכו', וכאן למעלה גם האפקט של בני אדם, של הגזי חממה, ולמטה אנחנו רואים את האפקט רק עם הפרמטרים הטבעיים. ומה שמעניין פה, שמסתכלים מ-1900 עד 1950 או 60, הגרפים הם די דומים. ומה שזה אומר, שבחלק הראשון של מאה ה-20, רוב השינויים בטמפרטורה של כדור הארץ היו טבעיים, לא כתוצאה מבני אדם. וזה גם קשור לנושא של global dimming ששמענו. כתוצאה מהעלייה בתעשיות בשנות ה-40, 50, בסדר, אז העלייה בחלקיקים וזיהום האוויר, זה יכול להיות הסבר למה ראינו איזשהו קירור פה בין 40 ל-60. אבל הגרפים הם די דומים, ורק משנות ה-50 והלאה, אנחנו רואים כאן, אם אין את העלייה של גזי חממה, אז יש הבדל גדול בין המציאות והמודלים. ולכן מה שאני טוען, שבהתחלת מאה ה-20, אז כן, השמש כן השפיעה על האקלים שלנו, אבל מ-1950 עד היום, הגורם העיקרי זה בני אדם. תודה. אני עכשיו מבקש מאנשים או להעיר הערות או לשאול שאלות. אם ההערות הן כללי, אני מבקש להקדים ולומר זו הערה או שאלה. אם זו שאלה, היא יכולה להיות מופנית לאחד הדוברים ספציפית, או לפתוח את זה לכולם לתשובה. אנא עשו זאת. בבקשה קצרו בשאלות, ואני אבקש מה... דוברים לקצר בתשובות. הכבוד המגיע לפרופסור אבישי דקל, המארח. אני רוצה לשאול שאלה בפרט לאנשי המודל הסטנדרטי. האם יש עדויות לדעתכם לכך שהגברת ה-CO2 מובילה להגברת טמפרטורה, ומה הם עדויות ישירות לכך? והשאלה האנלוגית מתחום התיאוריה, האם יש קו ברור לוגי שקל להסביר אותו לקהל, פיזיקה פשוטה, איך הגברת CO2 מגבירה את הטמפרטורה? וכשאלת משנה כאן, איך אנחנו יודעים מהו תחום השגיאה על האפקט הזה? האם ייתכן שהאפקט בכלל עובד בכיוון ההפוך, והאם אנחנו יודעים באופן מוחלט את הכיוון שלו? אז השאלה היא גם על הניסיון וגם על התיאוריה. טוב, קודם כל התיאוריה, אז כמובן ההגדרה של גזי חממה זה שהם בולעים בתחום של אינפרה אדום. אז אם יש עלייה ב-CO2 באטמוספירה, זה אחד מהגזי חממה. מדברים תמיד על CO2, יש גם מתאן, יש גם N2O ואוזון ועוד גזים שבולעים בתחום, לא, כתוצאה מבני אדם. שאנחנו מוסיפים לאטמוספירה, שיש עלייה בגזי חממה כתוצאה מבני אדם, הם בולעים חום, לא נותנים לחום לצאת לחלל, וזה מגביר את הטמפרטורה באיזשהו חלק קטן, וזה אז מגביר את ההתאדות מהאוקיינוס, ומוסיף עוד עדי מים לאטמוספירה, ועדי מים עוד, גם, זה גם גז חממה, ובולעים עוד חום, ולכן יש לנו איזשהו מעגל פה עד שמגיעים לאיזשהו שיווי משקל. אז זה ההסבר הפיזיקלי, למה יש את הקשר בין CO2 והתחממות. אני חושב, הגרף האחרון שהראיתי
זה אחד מההוכחות שכן אנחנו משפיעים, וכן התחממות כדור הארץ ועלייה של טמפרטורות, זה קשור ל-CO2, מפני שבתוך כל הסימולציות, וכאן יש עשרות סימולציות, מודלים שונים, כולם מראים שאי אפשר לשחזר את הטמפרטורות של 120 בלי עלייה של CO2 ומתאן ו-N2O וכל הגזים האחרים. והאמת היא שפה יש גם את האפקט של ה-global dimming. בתוך המודלים גם יש את האפקט של חלקיקים שגורמים לקירור של האקלים. בלי האפקט של הקירור, אז באמת היינו רואים התחממות יותר חמורה ממה שאנחנו רואים עכשיו. אז בתוך המודלים יש את כל האפקטים, גם אלה של קירור של החלקיקים היבשים, הזיהום האוויר, גם של עננים וגם של האוקיינוסים. כל האפקטים שאנחנו מכירים היום, הם נמצאים שם, ולפי מה שאני רואה, הגרף העליון, ההתאמה זה די טובה בין המודלים והמציאות. בקשר לתחזית לעתיד, כמובן יש אי-ודאות במודלים, וראינו בהרצאה בהתחלה, יש טווח בין אולי מעלה אחת לשש מעלות אפילו, להתחממות בתוך 100 שנה. אין שום מודל בעולם שמראה התקררות בעתיד, כתוצאה מעלייה של CO2 וגזי חממה. אז הדיון זה בין מעלה, מעלה וחצי, שזה סביר, לשש מעלות, שזה מקום לגמרי שונה, ואנחנו לא מכירים אותו. אני יכול להוסיף משהו? כיוון שמוזכר, שומעים אותי? הגלובל דימינג מוזכר הרבה פעמים. אני חושב שהגלובל דימינג הוא באמת שאלה, אחד מהצ'אלנג'ס שיש לקהילה שעוסקת בשינוי אקלים, ואני חושב שזו שאלה שבמיוחד חשובה למדענים ישראלים, כי זו תופעה שבעצם התגלתה על ידי מדען ישראלי. ג'רי סטיינל ממכון וולקני שהתחיל את הנושא הזה, ושבעצם היה לו קשה מאוד, מדברים פה על קונסנזוס, הוא אחד מאלה שהיה להם קשה לחדור למערכת, לקח לו כמה שנים עד שהצליח לפרסם את הנתונים האלה, ובאמת הנתונים האלה לא מוסברים, איך זה שבתקופות מסוימות, למרות שישנה ירידה בקרינה באזורים מסוימים מפני כדור הארץ, ישנה עלייה ברורה בטמפרטורה. יחד עם זה חשוב להזכיר שבחל מסוף שנות ה-70, שנות ה-80, הגלובל דימינג נסתיים. ובעצם היום אנחנו נמצאים בתקופה של גלובל ברייטנינג, והגלובל ברייטנינג הזה הולך יחד עם עליית הטמפרטורה, וגם השינוי הזה מדימינג לברייטנינג הוא עדיין צ'אלנג' לקהילה המדעית להסביר אותו. רק בשתי מילים, זה כמובן הדימינג והברייטנינג לא כולל בכלל את ה-CO2. כן, זאת אומרת, זה אפקט שמנוטרל לגמרי מהשאלה מה עשה ה-CO2 באותו זמן, ושאלה לא פחות רלוונטית, תשובה לא פחות רלוונטית למה שאתה שואל, היא איך ייתכן ש-CO2 עולה, ובכל אופן, האם ייתכן שהטמפרטורה הגלובלית באיזשהו עולם לא תעלה? כן, זה בעצם מה שאתה שואל. הרי אין ויכוח על זה שה-CO2, פחמן הדו-חמצני, עלה ב-50 או אתה רוצה 100 שנים האחרונות, איך ייתכן? והתשובה לזה היא, שא' ייתכן שבליעה באותם אורכי גל היא קרובה, היא טובה מאוד של האטמוספירה. האטמוספירה כבר בולעת באותם אורכי גל חלק גדול מאוד מהקרינה שנפלטת מפני כדור הארץ. ואשר על כן, אם אתה מוסיף עוד בולענים באותם תחומי גל, לא שינית בהרבה את המאזן הקרינתי. התשובה קצת יותר אי ודאית לשאלה הזאת, היא שהשחקן הגדול הוא ה-CO2, השחקן הגדול של ה-CO2 הוא האוקיינוס. לאוקיינוס לוקח הרבה יותר זמן לטפל ב-CO2, או לבלוע אותו, או להוציא אותו, או לפלוט אותו. ואשר על כן, עד שלא נבין איך עובד המעבר CO2 בין האטמוספירה לאוקיינוס, באיזה קצבים הוא עובד, יהיה קשה מאוד לדעת מה יקרה ב-2100, וכל מי שטוען שהוא יודע, זורה חול בעיניים. כן, ניקח דוגמה של אדם, שהוא לא יציב פה כך נפשית, יש לו תקופות טובות, יש תקופות רעות, כן? פעם הוא משתולל, פעם הוא שקט מאוד, ובשנים האחרונות הוא התחיל לשתות ולהשתכר, וזה מופיע עוד יותר חזק ועוד יותר חזק. אז אפשר להגיד, אבל בגיל 10 הוא גם גידל צמח יפה, כן? אבל עכשיו הוא כל הזמן שותה ומשתולל, עכשיו נעשה את ההגבלה ל-CO2, סליחה, לקצב הצריכה והשריפה שלנו, של 100 השנים האחרונות של וייצור CO2, לעומת זה שאין בעבר, בהיסטוריה, לא בקרחונים ולא בשום דבר, מקרה דומה לזה.
אז אם מסכימים שהגידול בהפקת CO2 יכול להשפיע על שינוי בטמפרטורות, כן, ויכול להביא לתופעות שליליות, אז אני לא מבין בכלל מה הוויכוח. הוויכוח הוא על העובדה כמה ה-CO2 משפיע. אם אתה, בהמשך לשאלה ממקודם, א', אין הוכחה או אין שום טביעת אצבע שמראה כמה CO2 מצביע. מה שקולין, מה שפרופסור פרייס דיבר עליו, הגרף הזה למשל, הוא רק מראה שאפשר להסביר את העלייה בטמפרטורה, אבל היות והאי-וודאויות הן כל כך גדולות, אתה יכול להסביר כל דבר שאתה רוצה. פון יומן אמר פעם, תיתן לי 4 פרמטרים, אני אוכל להתאים לך כל תיאוריה לפיל, תיתן לי פרמטר נוסף, אני אוכל גם לנדנד לו את הזנב. אז פה זה אותו דבר. אף אחד לא יודע אם הכפלת ה-CO2 תעלה את הטמפרטורה במעלה וחצי או ב-5 מעלות. מה? כן, אבל אם אתה, זה מסימולציות נומריות. כן, אבל אם הטמפרטורה תעלה במעלה אחת, למשל, עד שנת 2100, אז זה דבר אחד, אם היא תעלה ב-5 מעלות, זה דבר אחר לחלוטין. אוקיי? אז אף אחד לא יודע את זה. כמו שאף אחד לא יודע להגיד לך, עד כדי פקטור 5 בערך, מה התרומה שלנו בני אדם לשינוי במאזן האנרגיה במאה ה-20. ומה שזה אומר זה שזה שיש פה התאמה זה יופי, אבל זה לא אומר שבגלל שיש את ההתאמה זה הוכחה לזה ש-CO2 משפיע על הטמפרטורה. ואם אתה מסתכל על איך כדור הארץ הגיב בפועל בעבר, אתה רואה ש-CO2 אין לו השפעה גדולה על הטמפרטורה. על סקלות גיאולוגיות, למשל, רואים שינויים נורא גדולים של ה-CO2, ואין שינויים מקבילים בטמפרטורה. יש לי שתי שאלות. ראשון, דיברנו על זה, אמרתם שיש עלייה, שהאוקיינוסים זה מה שבולע את ה-CO2, ושיש עלייה של CO2 שבהתחממות תגרום לעלייה של פני האוקיינוסים. אז אם המודלים, אם יש עלייה של פני האוקיינוסים, כמות פני השטח של האוקיינוסים יגדל, מה ה-CO2 אמור אז לקטון? כי יהיה יותר גורם שיקלוט אותם. ושדבר שני, קראתי איזה מאמר שמדבר על שתחילת גזי החממה, העלייה שלהם התחילה בחקלאות בעצם, לפני 8,000 שנה פחות או יותר, עם עדויות שתואמים לזה בקרחונים. האם ההתחממות כדור הארץ גם התחילה שמה וזה תואם למודלים? קודם כל לגבי האוקיינוס, אז אני חושב שקולין פרייס העלה את הנקודה הזאת, שיכולת המים להעמיס CO2 תלויה בטמפרטורה, וכל שהאוקיינוס מתחמם, היכולת שלו להעמיס CO2 הולכת וקטנה. ולכן הוא יפלוט, או יפלוט יותר CO2 באטמוספירה, או יקלוט פחות, ולכן ריכוז ה-CO2 באטמוספירה יעלה, וריכוז ה-CO2 באטמוספירה משפיע על הטמפרטורה. זה גז חממה, הפיזיקה שלו ידועה, זה נכון שיש חוסר ודאות כאשר מכניסים את זה למערכת האקלים, כי יש פרמטרים רבים נוספים, אבל בעיקרון אוקיינוס מתחמם, קולט פחות CO2, ריכוז CO2 באטמוספירה צריך לעלות, ולזה צריך להיות השפעה על התחממות כדור הארץ. ישנה באמת תיאוריה שהעלייה בריכוז גזי החממה וה-CO2 התחילה הרבה לפני המהפכה התעשייתית, ישנם ניסיונות להעריך כמה תרמה המהפכה החקלאית או התפתחות החקלאות שהחלה באזור הזה לפני קרוב ל-10,000 שנה. התיאוריה הזאת היא מאוד קונטרוברסיאלית, והאפקטים האלה, גם אם הם קיימים, הם מאוד מתונים, כך שהם לא חלק מרכזי בוויכוח שאנחנו עושים היום. השינויים הגדולים חלו במאה השנים האחרונות, וזה מה שבעיקר מעניין אותנו. הערה ושאלת הבהרה. ההערה היא ששני הצדדים שכנעו אותי שבאמת המודל של הצד השני הוא קצת רעוע, ואני לא חושב שיש בזה סתירה, יכול להיות ששניכם טועים, אז בסדר. מה שרציתי לשאול זה, אם הבנתי, פרופסור שביב אמר שהיו תקופות בהיסטוריה שבהן רמת הדו-תחמוצת פחמן הייתה יותר גבוהה ממה שהיא עכשיו, ופרופסור פרייס אמר שב-600,000 שנה האחרונות לא היו. אז
אנחנו פשוט מדברים על סקלות זמן אחרות, או שאתם פשוט לא מסכימים אחד עם השני? הזמן התחיל יותר מאשר לפני 650 אלף שנה. כלומר, כשאתה אומר שהיו תקופות יותר, מתי זה קרה? למשל, לפני 100 מיליון שנה היה פי 3 CO2 באטמוספירה, לפני, אולי יותר, אני לא רציתי להגזים, אמרו לי מיליון פעם לא להגזים. הטמפרטורה לפני 100 מיליון שנה הייתה יותר גבוהה, אבל למשל לפני 450 מיליון שנה היה קרחונים כמו היום היה קר, אבל היה לפחות פי 3 CO2 מה שיש היום, אם לא פי 10 CO2 באטמוספירה. עכשיו, רק הערה אחת לגבי הערה הראשונה, שכנעו אותך שהתיאוריה למשל שאני תומך בה היא ראועה, אבל אם היה זמן הייתי יכול להגיד למה הנקודות האלה הן לא רלוונטיות. שאלה לפרופסור יקיר אם אפשר. מאחר והמתנגדים, עם כל הכבוד להם, הם לא רלוונטיים מבחינתי כאזרח דמוקרטי, כבן אדם, בגלל היחס, המשקל שלהם. יש היום כל מיני המצאות מדעיות שעולות כיצד אתם להתנגד להתחממות, כיצד אתם מתייחסים כמדענים אליהם. ראיתי בטלוויזיה כל מיני דברים שבאוקיינוסים, בעננים שמתכננים אנשים, מדענים לעשות, שהם חושבים שיכולים לעזור לתופעה הזאת. האם אתם יכולים להתייחס כמדענים לזה? אז קודם כל הנושא של פתרונות הוא נושא באמת לדיון אחר, ואני לא יודע אם ישו יצא לפתוח בו. אוקיי. אני אתייחס אולי משהו שרלוונטי לשאלה שלך, שהוא לא הפתרונות הטכנולוגיים, אלא אני ניסיתי להעלות את הנקודה בסוף למה שאנחנו קוראים airborne fraction. אני ציינתי את העובדה היא שעליית ה-CO2 עכשיו היא בערך מחצית או פחות ממחצית הכמות שאנחנו פולטים. זאת אומרת שיש גם באופן טבעי, לפני שאנחנו הולכים לסימפוזיון הבא שמדבר על טכנולוגיות, יש איזשהו קו הגנה שמעט את קצב עליית ה-CO2 ולכן את קצב ההתחממות ושינוי האקלים שאנחנו חושבים שהם מתקיימים. וקו ההגנה הזה הוא מחולק בין האוקיינוס ובין היבשה. באוקיינוס זה בעיקר פונקציה של טמפרטורה ושל הצירקולציה של האוקיינוס, וככל שהאוקיינוס מתחמם הוא קולט פחות CO2, וציינתי את זה שבין 2000 ו-2006, המאמר האחרון שיצא, טוען שישנה ירידה של 40% ביכולת הקליטה, שזה די מבהיל. מה שמעניין זה שביבשה אין ירידה בקליטה של הפחמן הדו-חמצני על ידי היערות, על ידי הצמחייה והקרקע. וזה נושא מאוד מעניין, למה אין ירידה? הרי כולם אומרים שקורטים יערות באמזונות וקורטים יערות במזרח אסיה. ולמרות הירידה, הקריטה הזאת, הביוספירה, היערות בעצם קולטים נטו יותר מ2 מיליארד טון של פחמן כל שנה. ולכך יש שתי סיבות. אחת, שה-CO2 הוא דשן, הוא פרטילייזר לפוטוסינתזה, והוא מגביר את הפעילות, ולכן הביוספירה, ככל שה-CO2 עולה, מוגביר את הפעילות הפוטוסינתטית, והוא קולט יותר. זה איזשהו איזון שמעט את עליית ה-CO2 באטמוספירה. הדבר השני הוא שהיערות מתפשטים. חלק מזה שהיערות מתפשטים זה בגלל שאבותינו קרטו יערות, ואנחנו נוטים להם לגדול, וזה קורה בארצות הברית, באמריקה וגם באירופה. מה שמעניין, וזו הסיבה שאני נכנס לכל הדיון הזה, הוא שיש פה גם אינפוט מקומי. מסתבר שחוץ ממה שקורה באזורים שבעיקר רוב המחקר נעשה בהם, אזורים המשווניים, דווקא באזור הרידי למחיצה, כמו שאנחנו, קוראים שינויים בפעילות של הצמחייה. וזה דווקא מחקר שאנחנו מעורבים בו באופן ישיר. אנחנו מראים שדווקא עצים באזורים יבשים יחסית, מגיבים יותר לעליית ה-CO2 מאשר באזורים אחרים, והיעילות שלהם במבלע הפחמן עולה. והאזורים האלה שבדרך כלל נוטים להתעלם מהם, כמו האזורים שלנו, הם, כנראה החשיבות שלהם עולה דווקא בתקופה הזאת, והם חלק מההסבר למה מבלע יבשתי ממשיך להיות קבוע בצורה מפתיעה בעשרות השנים האחרונות. תשובה ארוכה ל... כן, רציתי לשאול את פרופסור יקיר, הזכרת במה שאמרת בדבריך את העובדה שכל הדיון הזה בעצם הוא לא רלוונטי בערך וחסר, צוטה קצת מהנושא, ושבעצם צריך לדון בפתרונות ולא להגיד עוד 10 שנים נסתכל על הממצאים ונראה מה יקרה. אתה יכול בעצם אולי לפרט יותר
מה, על איזה סכנות אנחנו מדברים בטווח הקרוב, אם באמת התיאוריה שלכם נכונה, כי אני חושב שלהקשיב להגזמה של החדשות לבד זה לא בדיוק הולך, לכן אני רוצה לדעת בנושא הזה. טוב, אני אנסה פעם לקצר. תראה, יש המון שינויים שקורים, אבל אולי השניים החשובים ביותר הם עליית מפלס פני הים. אם ההתחממות תהיה כמו שצופה ה-IPCC, מפלס פני הים יכול לעלות. עלייה של מטרים בודדים יש לה השפעה עצומה על כמות, על יבשה שתתכסה. ישנה הערכה ששלושה מטרים של עלייה במפלס הים, שלא הולכת לקרות מחר ולא מחרתיים, אבל יכולה להיות תוך מספר עשור שנים, תצריך הזזה של 230 מיליון אנשים מביתם. עכשיו, האנשים האלה לא יתבעו ולא בהכרח ימותו, או, זה לא סוף העולם, ואפשר, אנשים זזו כבר, אבל הזזה של 230 מיליון אנשים ממקומם, במזרח אסיה, באפריקה, ואפילו בארצות הברית, זהו רעידת אדמה פוליטית שאני לא בטוח שהעולם יכול להתמודד איתה. זה אחד מהסכנות האלה. הסכנה השנייה, שאני אזכיר רק במילה אחת, ושוב פעם, זה מרשימה ארוכה מאוד, זה השפעה לחקלאות. מכיוון שהאקלים עלול להשתנות, האזורים החקלאיים יזוזו ממקום למקום, שזה גם כן רעידת אדמה פוליטית. אם במקום לגדל את התירס במרכז ארצות הברית, יגדלו אותו פתאום בסיביר ברוסיה, אנחנו משינינו את המפה הפוליטית בצורה די דרמטית. שינויים האלה יש להם היקף של, אם תרצה, היקף של מלחמת עולם. פה מזיזים מיליונים אנשים, משנים את המערך הפוליטי. אלה סוג השינויים שמהם חוששים אם הדברים יצאו מכלל שליטה. תראו, הסיפור של מה יכול להיות, מה יכול להיות אם ובמידה וכאשר, הוא סיפור נפלא. אפשר לכתוב עליו סיפורי האחים גרים. מה יהיה, אנשים יזוזו, פלורידה תטבע, הולנד תטבע מתחת לקו, הכל אפשר לכתוב. מה שצריך להבין זה שכל הסיפור הזה של הדלקים הפוסיליים, תור הזהב שלו הוא כבר בגסיסתו. זאת אומרת, עוד משהו כמו 20-30 שנה, קרוב לוודאי לא יהיה לנו יותר נפט לשרוף לאטמוספירה, הפחם הוא עוד אולי 100 שנה, והגז הוא אולי 200 שנה. אנחנו בסך הכל מדברים על תקופה שבה עליית ה-CO2 לא יכולה להימשך כמו שהייתה עד היום, למשך הרבה עשרות שנים. לכן השאלה, מה יקרה עוד כמה עשרות שנים, אם הכל ימשיך באותו, היא שאלה, הייתי אומר, שמתחום האקדמיה בלבד. אתה יכול לשאול אחד, הוא יריץ את המודל שלו, הוא יגיד, תשמע, רוסיה, אמריקה, ברית המועצות, ארצות הברית, הריאליה הכלכלית היא תהיה הרבה יותר חריפה מזה. אנחנו עומדים במצב שבו לא יסיעותו, הסיעותו כנראה ירד, אנחנו לא יודעים איך האוקיינוס יגיב לעליית הסיעותו, יבלע אותו, ואשר על כן, עד שאנחנו נצא לפנסיה, כבר לא יודע שאפשר לישון בשקט. כאן. שמענו על התחממות וראינו קרחונים נסוגים, ראינו מדפי קרח מתמוטטים בגרינלנד, באנטארקטיקה, ושמענו הרבה פעמים על זה שהאוקיינוס התחמם, אבל הוא מגיב לאט. ואני שואלת, למה שהוא התחמם? הייתי מצפה שדווקא חדירה של קרחונים, של מים קרים, קפואים, מתוקים, לא תחמם את האוקיינוסים, אלא תקרר אותם, תשפיע על תנועת הזרמים, אולי על שינוי האקלים, לאו דווקא בכיוון של התחממות. זו שאלה קצת קשה לתשובה. אני בכל אופן אנסה לענות לך. תראי, קודם כל, האוקיינוס התחמם, הסצנריו הוא שהאוקיינוס התחמם כתוצאה מכך שאקלים כדור הארץ מתחמם כולו, וחלק מההתחממות של המים תגרום גם לנגיסה בשולי הקרחונים בכתבים, או בשוליים של נגיד הים הארקטי ושל אנטארקטיקה עצמה. זו הפרדיגמה, כן, הכל מתחמם, תחשבי על אמבט חם, יש לך מקום קצת קר יותר, אז אם הכל מתחמם, גם הוא נוגס באזור היותר קר. עם זה צריך להבין שהאוקיינוס מסיע בזרמים שלו סדרי גודל של כמויות מים שבכלל לא נתפסות ב 100 מיליון טון מים לשנייה מזיז זרם הגולף. כל שנייה 100 מיליון טון מקובה לעבר גרינלנד, כן? זה בערך הקצב שבו מזה. זאת אומרת, שינוי קטנטן מאוד בצירקולציה האוקיינית יכול להשפיע באופן מהותי על אקלים
באזורים של רכבים גבוהים ואפילו אולי לא כל כך גבוהים, לא נורא גבוהים. מה יגרום לזה והאם יש לו דינמיקה פנימית? זה כמובן שאלה מתחום האוקיינוגרפיה שקשה להיכנס אליה במסגרת תשובה קצרה לשאלה קצרה. ללא מה? התפוררות? התקררות. אפשר? במצב שיווי משקל, רוב הפחמן הדו-חמצני נמצא בתוך האוקיינוס. יש פי 70 יותר CO2 באוקיינוס ממה שיש באטמוספירה. עכשיו, מה שזה אומר זה שכאשר אנחנו, בני אדם, מכניסים CO2 לאטמוספירה, אנחנו מוציאים את המערכת משיווי משקל, והשיווי משקל החדש, גם אם אנחנו לא משנים את הטמפרטורה, זה שרוב ה-CO2 ייבלע מחדש באוקיינוס. הבעיה היא שהדבר הזה לוקח, נניח, 100-200 שנה, ועד אז ה-CO2 הזה נמצא באטמוספירה, והוא מפחיד קולגות שלי. אבל עוד פעם? בסיווי משקל, רוב ה-CO2 שאתה מכניס לאטמוספירה, בסופו של דבר ייבלע באוקיינוס. יהיה טיפ-טיפה יותר גבוה, אבל זהו. אולי אני אוסיף עוד מילה אחת. יש שיווי משקל כימי ושיווי משקל ביולוגי. שיווי משקל הכימי יושג יחסית במהירות. השיווי משקל הביולוגי דורש מהאוקיינוס, ממכונת הביולוגיה של האוקיינוס, להתאים את עצמה. זה לוקח הרבה יותר זמן, ואנחנו אין לנו מושג כמה, אם זה 50 או 200 או אולי 25 שנה, לא יודעים. הבנתי מדן יקיר שכולם בטח מסכימים שצריך עכשיו לעשות ולא לדון. ורציתי לשאול את ניר, האם אתה מסכים עם זה, שדרושים עכשיו מעשים מהקהילה העולמית? לעשות דברים תמיד יש, כי יש הרבה דברים שקשורים לאיכות סביבה שאנחנו בני אדם אחראים עליהם ושאנחנו צריכים לטפל בהם. אני לא יודע כמה מכם יורד למשל מדי פעם לתל אביב ורואה את הזיהום אוויר שיש שם, זיהום שפשוט הורג אנשים, וזה דברים שהורגים וממשפיעים לנו עכשיו, לא בעוד 10 שנים או 20 שנה או עוד 100 שנים. אז תמיד יש דברים שצריך לעשות. בנושא של ההתחממות גלובלית, אני אישית לא חושב שזאת בעיה, ואני חושב שהרבה לפני, מתי שגם הם חושבים שזאת תהיה בעיה, אנחנו כבר נפסיק בכל מקרה לשרוף דלקים מאובנים, כי אנחנו נעבור לאנרגיות חלופיות. ואני חושב שמה שהממשלות היו צריכות לעשות, במקום למשל סחר מכר עמלות פליטה, שזה מה שקיוטו למשל דוחף, היו פשוט צריכים ישירות להשקיע כסף במחקר של אנרגיות חלופיות, ולא בגלל הנושא של התחממות גלובלית, אלא בגלל הנושא של כל הזיהומים והתרומות האחרות שיהיה לחברה מהדברים האלה. ויפה שעה אחת קודם. שאלתי מתייחסת באמת מה ניתן לעשות, דווקא בהיבט הביולוגי. נרמז פה שחלק ניכר מעודף ה-CO2 שמשתחרר על ידי דלקים נבלע על ידי מבלעים ביולוגיים, עוד חלקם טבעיים וחלקם ניתנים לשליטה מסוימת על ידי פעילות אנושית זו או אחרת. מדברים הרבה על דישון האוקיינוסים. למשל, הזיהום אוויר בגזים של אמוניה או גופרית הגדיל את הפוטוסינתזה של היערות בעולם בפקטור מאוד מאוד רציני, כי הנוטריאנטים הם מגבילים גדול. זאת אומרת, אפשר על ידי דישון יעיל להגדיל הרבה את את היעילות של המבנה הביולוגי. מה דעת הפאנל הזה? תראה, התשובה היא שאתה יכול לעשות את זה באוקיינוס לא בקושי כל כך גדול, פשוט תספק את החומרים, את אותם נוטריאנטים שיגבירו את הפעילות הביולוגית. אנחנו יודעים מה מגביל את הפעילות הביולוגית באוקיינוס, לא יודעים בדיוק בכל מקום, אבל בגדול אנחנו יודעים שזה או פוספט או ברזל, אתה תשים במקום אחד פוספט, במקום אחר ברזל, תגביר את היצרנות הראשונית, ועל ידי זה תבלע יותר CO2 מהאטמוספירה. מה יקרה אחרי שאנחנו נתחיל לזרוע את פני השטח של האוקיינוס בהמון ברזל? אני לא רוצה לחשוב. ניסיון שמוטב שלא נעשה אותו,
אני חושב, בקנה מידה גלובלי, כן, להתחיל לזרוק אוניות, לרסק אוניות, לזרוק אותן. בקנה מידה קטן כבר זה נעשה. ניסיון פרלימינרי הראה שזה האפקט, נעשה האפקט המצופה, כן. לא מדויק. הניסיונות הראו שיש תגובה, אבל התגובה הזאת מאוד מוגבלת. זה איזשהו פיק קצר מועד, מאחר וכשאתה מספק ברזל, אז ישנה איזושהי פריחה, אבל מיד גורם אחר מגביל, והפריחה הזאת היא לא יכולה להימשך. לגבי המבלע היבשתי, כן, שאמרת שזה, גם שם זה איזשהו קו הגנה שקיים ושעובד לטובתנו, אבל היכולת שלו היא מוגבלת. היא יכולה להתקיים, הביוספירה לא יכולה לגדול בצורה אינסופית. פעם אחת שנמלא בחזרה את היערות שקרתנו לפני 100 שנה, או שפעם אחת שנגביר את הפעילות מספיק עד שגורמים אחרים יגבילו את המערכת, אנחנו נמצא את המבלע הזה. כך שזה נותן לנו איזשהו קו הבנה, נותן לנו זמן לסיים את הוויכוחים בינינו ולהחליט מה אנחנו רוצים לעשות, אבל זה לא פתרון ארוך טווח. אם נפתור את הבעיה ל-50 שנה הבאות, אז זה כבר גם כן טוב. יש לי כמובן, היות וניתי המקור למתקפה הכי גדול פה באופן אישי, יש לי הרבה הערות להגיד, אבל אני לא אגיד אותם. אני לא אגיד למשל שאני לא אשוות את עצמי לגלילאו, זה העיתונאית החליטה להשוות אותי. אמרתי במפורש שלא. נאמר למשל שאלף מאמרים, אלף מאמרים למשל נכתבו ואף אחד לא התנגד להתחממות הגלובלית. יכול מאוד להיות שעובדה כמו למשל שאדיטור של עיתון מאוד רציני בגיאופיזיקה, הוא כתב לקולגה שלי שכל מאמר שלא מסביר את ההתחממות הגלובלית על ידי אפקט אנושי הוא בגלל, יש לו איזשהו מוטיב פוליטי ולכן הוא לא יכול לקבל את זה. אז צריך להבין שגם ישנם הרבה תופעות נוספות שמאוד מקשות על אנשים שמתנגדים לזרם המרכזי לעבוד. וזהו, יש לי עוד הרבה דברים, אבל אני לא אגיד. אני חושב שהרבה יותר טוב לסיים דיון כזה בתחושה שמה עוד יש לנו שאלות, מאשר בשאלה ששכן שואל את רעהו מה הם עוד מדברים. אי לכך, תודה רבה לדנים, תודה רבה לקהל.